קודם כל, תודה רבה לתמר על ההזמנה, ותודה לכם על ההשתתפות. קצת לא נוח שכמה מהאנשים שעזרו לי עם המחקר בספר נמצאים בחדר, ולא יצא לי עדיין לתת להם עותקים, כי הארגזים עדיין איפשהו בדרך. נעלמו כמה והוזמנו עוד, וברגע שהם יגיעו ישירות עליכם. לא שאתם לא ישנים טוב בלילה, אבל בכל זאת, נעים לתת לאנשים שעזרו עם הספר לפחות עותק, אם לא יותר. אז הייתי נוכח בדיון עם ארי נאור ושלמה אבינרי על השאלה האם הוא היה האם ז'בוטינסקי היה ליברל, ואני רציתי להתחיל עם אותה שאלה לגבי מנחם בגין ולחלק את הדיון לכמה חלקים, ואז אני אפתח את זה לדיון יותר רחב וניקח את זה לכל כיוון שלא תרצו. אני רוצה לטעון קודם כל שהוא כן היה ליברל, אני חושב שהוא, ואני רוצה לטעון כך עם כמה דוגמאות. רובן אני חושב די מוכרות בגלל המוזיאון למטה פה, כי הם דברים שידועים לקהל כזה ולכן אני לא ארחיב בהם. רוצה לקחת אולי דוגמה ספציפית אחת שהרבה פחות ידועה ומוכרת ולהתמקד בה רק לכמה דקות. לדעתי לפחות האמירה שהוא היה אולי אפילו ראש ממשלת ישראל הליברל ביותר, ככל שזה נשמע קצת, לא יודע, cognitive dissonance כזאת, אני חושב שזאת אמירה נכונה, ולכן אני רוצה לשאול את עצמנו כולנו, מאיפה זה נבע? לא להוכיח את זה, אני חושב שזה פחות מעניין, אלא מאיפה זה נבע? איך בן אדם שהיה מיוחס לימין הפוליטי, מיוחס להיסטוריה מסוימת, עם גישה דתית או קוואזי דתית מסוימת, מאיפה נבעה הגישה שלדעתי לפחות הפכה אותו להיות ליברל מאוד רציני. אם אנחנו נחזור כמה דקות לדיון שלדעתי היה מאוד מעניין עם ארי נאור ושלמה אבינרי, אני חושב שחשוב לזכור ששניהם הביאו טקסטים שבאמת איכשהו חיזקו את עמדתם. מדובר פה באנשים שהם לא פילוסופים, זה לא קאנט, זה לא הגל, זה לא יום, זה לא לק, זה לא רוסו, זה אנשים שכתבו המון, ובין היתר זה גם מעניין לשים, לתת קצת תשומת לב לזה שהמהפכה הציונית הייתה מהפכה מאוד ספרותית. ההוגים של המהפכה הציונית כתבו המון. נכון. פובליציסטית, כן, אבל הם גם כתבו, תסתכלו על הכרכים של בן גוריון, על הכרכים של ברדוצ'בסקי, זאת אומרת, זה אנשים שכתבו המון, שמה שלא נכון לגבי מהפכות אחרות. זה כן נכון קצת לגבי המהפכה האמריקנית, ששם כתבו המון, אבל יש הרבה מהפכות נוספות שהן לא פחות חשובות בהיסטוריית האנושות, שמנהיגיה ותומכיה לא כתבו כל כך הרבה. האמריקאים ואנחנו כתבו המון, ואנשים כמו ז'בוטינסקי, כמו בן גוריון, כמו בגין, כמו הרבה נוספים שכתבו באמצע העשייה ובאמצע העבודה הפוליטית ובאמצע המאמצים לשכנע אנשים פנימיים ואנשים בחוץ להתמודד עם כל מיני צרכים פוליטיים לכאן ולכאן, זה כמעט בלתי נמנע שאנחנו נמצא כל מיני חוסר תיאומים או בתוך הכתיבות שלהם, ולכן זה לא היה כל כך מפתיע שגם ארי נאור וגם שלמה אבינרי יכלו למצוא דברים בקטעים שהם קראו שמצדיקים את הצדדים השונים. אבל לדעתי, אם אנחנו נרד קצת מהדרישה הפילוסופית הנקייה, האחידה, ונבין שמדובר פה גם אנשי מעשה, ושהעולם המעשי הוא לא המעבדה, הוא מלוכלך הרבה יותר, הוא מורכב הרבה יותר, הוא בלתי צפוי הרבה יותר. אני חושב שאפשר, זה לא מפתיע בכלל, שיש את החוסר אחידות הזאת, אבל מצד שני, אני חושב שהוא היה ליברל. אנחנו כולנו יודעים על עמדתו לגבי ערביי ישראל ומשטר הצבאי וכו' וכו' ומה הוא עשה. אנחנו כולנו יודעים מה הוא עשה באירוע עם האלטלנה, ששם היה די ברור, דרך אגב, מי שקרא בפרוטרוט את מה שקרה שם, די ברור שבן גוריון היה מעוניין לרצוח אותו. די ברור. דרך אגב, יש שם דברים פשוט אפשר לעשות כמובן שנה שלמה על האלטלנה, אבל השם האלטלנה דרך אגב?
השם, אל תלנה. נדנדה, כן, ולמה דווקא מילה כזאת? של ז'בוטינסקי, יפה, נכון. שם בעת של ז'בוטינסקי, יפה. זה שם הטור שז'בוטינסקי כתב באיטלקית, בעיתון איטלקי. דרך אגב, יוצא עוד ספר, עוד ביוגרפיה של ז'בוטינסקי, ביוגרפיה מצוינת של הלל הלקין. יוצאת באנגלית, עד כמה שידעו לי, לראשונה בייל, ואני לא יודע אם היא תתורגם לעברית, אבל קראתי אותה לפני שבוע שבועיים, ספר מעולה. אז אל תדענו למשל, קודם כל, היה ברור שבן גוריון רצה פשוט לרצוח אותו, יש המון המון עדים שם, שברגע שהוא נכנס למים, הירי פשוט התחזק והיה ממוקד במקום אחד. אוקיי, והתגובה שלו הייתה מאוד מאוד, טוב, הוא אמר את הדברים המפורסמים, מלחמת אחים לעולם לא, אוקיי. אז הגישה לערבים, הגישה ללא יהודים. אני מכאן הולך יורד למטה לדבר עם האנגליסטים על יחסו לאנגליסטים בפרט ולנוצרים בגדול. אל תגידו להם, זה לא, הוא לא היה ער בלילות בגלל אהבתו הבלתי נפסקת לאנגליסטים, הוא לא חשב עליהם יותר מדי, אבל הוא כן כיבד אותם מאוד, ואנחנו נגיע אולי קצת בהמשך למה זה היה. ההחלטה לקבל את קבוצת הפליטים הווייטנאמים מהים מדרומה לסין. שוב, אפשר להשוות את האמירות שלו ואת המעשים שלו למה שקרה כאן במשך העשור האחרון. תשוו, אפילו אם אנחנו נגיד דרך אגב שמה שנעשה כאן בשלב הראשון של לקבל כמעט את כל מי שהיה לו את האומץ לחצות את הגדר, להרגיש שהם יכולים לחלוט את תל אביב אבל לא לעבוד, ואז פשוט לגרש אותם, ואם תקראו בעיתונאות, שבטח חלק מכם עשה, האמירות שנאמרו על האנשים האלה, שמה שלא נגיד על כן בתל אביב, לא בתל אביב, הם ברחו ממציאות הזויה, הדברים שנאמרו כאן על ידי, דרך אגב, אני חייב לומר, אנשי חופשי כיפה, פשוט מזעזעים, ואלה סוג הדברים שאנחנו לא יכולים לדמיין לעצמנו, שהיינו שומעים אי פעם מפיו של מנחם בגין, זה פשוט לא היה קורה. אז יש את הפליטים הווייטנאמים, יש את היחסים עם נוצרים, יש את היחסים, דרך אגב, עם כל מיני אנשים, ביניהם גם ערבים שהפכו ליחסים מאוד קרובים, יש את הגישה לערביי ישראל, וסיפור קצר, כי לא צריך להאריך בדברים, על רוברט סובלין מ-1962. סיפור שלדעתי לא מופיע אף אחת מהביוגרפיות שכתובות על בגין חוץ משלי, ואני לא אומר את זה כדי להשוויץ, אני אגיד לכם למה אני... כשיצאתי לכתוב את הביוגרפיה הזאת, קודם כל ידעתי שאבי שילון כבר עושים את הביוגרפיה המצוינת שלו, והוא שקע שנים רבות בארכיונים וכדומה, באמת ספר יסודי ואני חושב ספר טוב, הוא ספר מצוין דווקא, ויש עוד, יש כל מיני ביוגרפיות וכמעט הכל מחוסה איפשהו, ואמרתי לעצמי, רוצה לדבר על משהו כאן שהוא גם חשוב ושגם לא נזכר באף מקום אחר, אז אתה רוצה להוסיף משהו לדיון. וריאנתי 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 וחפרתי וחפרתי ובסוף סוף עליתי על נושא שלדעתי אפילו בעבודה המאוד מאוד יסודית של אבי שילון לא מופיע. זה הסיפור של סובלין. אז בקצרה, מה קרה עם סובלין ב-1962? סובלין היה יהודי שנולד ברוסיה, היגר לארצות הברית, הפך להיות פסיכיאטר, ואז אחר כך הפך להיות גם מרגל עבור רוסיה בארצות הברית. נתפס, מה שלא היה נכון לגבי משפחת רוזנברג, כאן לא היה שום דיון, השם לא השם, היה ברור לכולם ש, you know, guilty as whatever, ונידון למאסר עולם על ידי ארצות הברית. לא מבין בדיוק איך ולמה, וזה לא חשוב, כי לא חכרתי את הסיפור, כי זה באמת לא היה חשוב לסיפור של בגין, הוא קיבל קצת חל"ת לפני שהתחיל לעשות את השנים שלו בכלא, פשוט ביקש קצת חופש. יש לי דברים לסדר, תנו לי כמה ימים, הוא גם היה חולה קצת. חושב שהיה דווקא מאוד חולה, אבל לא אסף מה, ואתה היה חולה, רצה כמה לטפל דברים. אמרו לו, בסדר, סבבה, לך תטפל בדברים. היה לו אח שהיה בקנדה, שהלך לעולמו. האח כבר נפטר כמה שנים לפני, לקח את הדרכון של אחיו, הם כנראה היו די דומים, ולא דרכון איראני מזויף כמו בשבועות האחרונים, אבל עלה על מטוס, הגיע ארצה, הכריז שהוא רוצה לעלות ארצה
חוק השבות וכדומה, ומיד כמובן נעצר ומצא את עצמו בכלא. עכשיו, 1962, זה כמה שנים ספורות לאחר מבצע קדש. ג'ון אף קנדי הוא לא מאיים, הוא לא האוהב הכי חם של מדינת ישראל שהיה אי פעם בבית הלבן. בן גוריון, שהיה פרגמטיסט גדול, לא, ידע שהוא לא צריך בעיות עם JFK, על מישהו שבוודאי ללא צל של ספק הוא אשם לכל דבר, אז לא כל כך עורר את התחושות האמפתיות של בן גוריון. בן גוריון הכריז שישראל תעשה חקירה משך 10 ימים, סובלין יושב בכלא כאן, וכעבור 10 ימים בית המשפט יכריז על מה שנעשה, והם יקבלו החלטה. לא היה הסכם בין ארצות הברית לישראל על סגירת אנשים, כך שהוא לא היה מחויב לעשות שום דבר, הוא פשוט לא היה טיפש ולא רצה ריב עם JFK על מישהו שלא היה שווה לדעתו ולא כלום. כעבור 3 ימים, סובלין מצא את עצמו באזיקים מחובר ל-US Marshal ובמטוס הביתה כביכול בדרך לאנגליה. זה היה לפני 9/11, כפי שאתם בטח כבר ניחשתם, והיה אז סכום אמיתי. קיבל ארוחה יחד עם סכין של מתכת, חתך את הורידים שלו כדי להתאבד, נלקח לבית חולים בלונדון, שם נותח והתאשפז ועבר תהליך של שיקום. בינתיים בכנסת התפתח דיון סוער. כמובן שכמעט כל דיון בין בן גוריון ובגין היה דיון סוער, אפילו הנושא היה מזג האוויר אחרי הצהריים. בן גוריון לא החמיץ אף הזדמנות להגיד על בגין, שלא בשמו כמובן, זה שיושב ליד בדר, שזה אשמתו שהשמש לא זורחת, ובגין לא החמיץ אף הזדמנות להגיד שבן גוריון הוא, לא יודע, איזושהי דמות מהתנ"ך, או עמלק, או שטן מספר איוב, או משהו כזה. לא עמלק. עמלק הוא אמר על מישהו אחר. זה הוא אמר על הגרמנים ב-1952. ושוב, אבל כאן היה דיון סוער, ובן גוריון אמר בעצם, למה אנחנו צריכים צרות? הדיון התחיל אחרי שסובלין כבר יצא מהארץ. בסדר, אמרנו 10 ימים, אמרנו 3 ימים, מה, what's the big deal? אני לא צריך בעיות עם JFK, הבן אדם הזה על השם לכל דבר, הורשע, אין שום שמץ של ספק כאן. אוקיי, 10 ימים, 3 ימים, אוקיי. ובגין נאם כמה נאומים באמת מרגשים ונהדרים, ששם הוא ציטט כמעט בכל משפט את התנ"ך. והוא ציטט במיוחד את הפרק בתהילים, שאנשים שיודעים מה קורה בבית כנסת יודעים, שזה הפרק שאנחנו אומרים כשמחזירים את ספר התורה לארון. זה אחד הפרקים שהוא ציטט, הוא ציטט כמה וכמה פרקים, ובין היתר נשתמש בביטוי נקי כפיים ובר לבב, והוא אמר בכמה הזדמנות, ציטט כל מיני פסוקים מהסגנון הזה, ואמר, אנחנו קודם כל, אני לא אחמיץ גם כאן הזדמנות קצת לתת את זה לבן גוריון, הוא אמר, אני לא יודע, אני יודע, מר בן גוריון, שהתחלת לימודי משפט, אבל אני סיימתי. ואני יודע שההיסטוריה היא קצת אכזרית ולא הרשתה לך מספיק זמן לסיים, אבל אני משער שאפילו בשנה הראשונה למדת שלכל אדם יש זכויות, וזכויות האדם הם הבסיס לכל מערכת משפטית שמתפקדת כמו שצריך. הוא אמר את זה ככה בלעג קצת ובצחוק, אבל בין היתר הוא הבהיר שמדובר כאן לא על סכסוך אמריקאי-ישראלי, ומדובר כאן ולא בבעיה שלא צריך, מדובר כאן בבן אדם, מדובר כאן במערכת משפט, ובכל מערכת משפט לכל בן אדם יש זכויות, נקודה. השם, לא השם, אמריקאי, ישראלי, יהודי, לא יהודי, לא משנה, ולבן אדם הזה היו זכויות, והם פשוט לא נלקחו בחשבון. וזאת הייתה העמדה הבסיסית שלו, לא שצריך לתת לסובלין רשות לעלות ארצה, או לקבל אותו בחוק השבות, או לא להסגירו לארצות הברית. פשוט אמרת 10 ימים, אתה לא אמרת אפילו לסנגור שלו שאתה מוציא אותו מהכלא. סנגור פשוט התעורר יום אחד, והוא כבר לא היה בארץ. והדיון הזה שהיה סורף, בסוף זה לא משנה כל כך מה קרה, כי האנגלים לא היו מוכנים להטיס אותו ישירות
לארצות הברית בגלל כל מיני עניינים משפטיים וכדומה, הוחלט בסוף שהוא חייב לחזור קודם כל לארץ ואז לשוב לדרך מקום אחר, כי בדרך כלל לא היו טיסות ישירות, לארצות הברית. סובלן היה די חכם, ידע מה קורה, היה עדיין בבית החולים, מצא סמים, לקח מנת יתר והתאבד בבית החולים לפני שהוא זז לאף מקום אחר. אז הסיפור הסתיים לסובלן בלונדון, וברגע שהוא נפטר, אז בעצם כל הדיון בכנסת הלך. אבל חשוב כאן לזכור, אני חושב שהדיון והם נמצאים כמובן באתר של המרכז הזה, ואפשר לחפש אותם, והציטוטים התנכיים והאמירות המאוד מאוד נועזות של בגין, שלכל אדם, לא משנה מה המצבים הפוליטיים, יש לו ולה זכויות. אני חושב שזה מייצג את העמדה של בגין לגבי כל דבר. לווייטנאמי שנמצא אי שם בים דרומה לסין, דרך אגב, עברו שם 5 ספינות בינלאומיות מכל מיני מדינות, אף אחד לא שם, כולם ידעו, אף אחד לא היה אכפת לו, לא היה בכלל אוכל. הנשים והילדים קיבלו כנראה 2 כפיות מים ביום והגברים לא קיבלו כלום. להם גם היו זכויות, הדבר הראשון בעצם שהוא עשה כראש ממשלה ב-77. אז להם, לערביי ישראל, אפילו למישהו אשם לכל דבר כמו סובלן, היו זכויות. ואנחנו כמובן כולנו מכירים את המקרה המפורסם באלון מורה, כשבית המשפט העליון פסק שהוא נבנה על אדמות שנלקחו שלא כשורה. המשפט המאוד מפורסם שלו, יש שופטים בירושלים, שיש לזה אפילו צליל תנכי, הוא לא ציטט שום דבר, אבל יש שופטים בירושלים, הוא נשמע כאילו כשזה נלקח מישעיה או הושע מיכה, משהו כזה. זאת אומרת, אני בעד ההתנחלויות, אני רוצה לבנות אותם, אני הולך לבנות אותם, אין שום ספק. אבל אם בית המשפט פוסק במקרה הזה, מה אני אעשה? זאת המערכת. ולכן, אני חושב שקשה מאוד למצוא יוצאי דופן. אני לא מצאתי יוצאי דופן. אם יש מקרה, הליברליזם כמובן, אתם תדברו בהמשך היום, אני לצערי אהיה למטה, אבל אני לא אזכה לשמוע, אבל כל הגישה הכלכלית שלו, ושוב, עם קצת הגזמה, לעומת הגישה הבולשביסטית של בן גוריון, הייתה התייחסות לפרט, התייחסות לכבוד. דרך אגב, כשכל הוויכוח צץ לגבי מה לעשות עם כל היהודים שיצאו מברית המועצות לשעבר ונסעו לווינה, ואז היו צריכים לקבל החלטה או לניו יורק או לתל אביב. והיה המון לחץ על בן גוריון ללחוץ עליהם לבוא לארץ. והוא אמר, אני לעולם לא אגיד לאף יהודי איפה לגור. בגין, סליחה, תודה על ה... זה קצת בעייתי ששניהם התחילו עם ב', אתם יודעים, כל הזמן מתבלבלים. הייתי כותב רק בכתב יד. והיה שם ג' כן, נכון, בגין, בן גוריון. ונון בסוף. נכון, לא פשוט. נתחיל בגימטריות, זה לא יסתיים בטוב. אבל בטח לכל אחד יש אפים ויכול לשחק עם הגימטריות האלה. אבל שוב, אז בגין אמר בצורה מאוד מפורשת, במיוחד בעבר שאני חוויתי, שלא יכולתי לגור, אפילו יכולתי לגור, הרסו את העיירה שלי. אם עיר ואם בישראל, הוא קרא לבריסק, שוב, ציטוט תנכי מהסיפור של, נו, בשופטים שם, בן שטח, לא, ירסו אליי עוד דקה, שוב, ציטוט תנכי, הוא אמר, אני לא אגיד לאף יהודי איפה הוא חייב לבוא, איפה הוא חייב לגור. שוב, זכות הפרט, כל יהודי יכול לחיות באשר הוא שם. הוא לא היה אדם, דרך אגב, גם אנטי-תפוצתי. לגמרי לא היה אנטי-תפוצתי, כי זה חלק מכבוד הפרט. דרך אגב, גם ז'בוטינסקי וגם בגין, שנסעו לדרום אפריקה, שניהם כמה וכמה פעמים, ניסו לקחת אותם בריקשו, לא יודע אם יש מילה בעברית לריקשו? אין. אוקיי. ריקשו, אוקיי. אבל... בגין לפחות, אני יודע בפירוש, סירב לעלות על זה. היה קושי אחד שאמור לסחוב אותו, אמר, אין מצב. אין מצב שבן אדם אחר יסחוב אותי. והיה מקרה מאוד מפורסם, דרך אגב, בדרום אפריקה, הוא היה אמור להרצות באולם ציבורי אחד, ששם היה כמובן אסור לשחורים להיכנס. והיו כנראה שני מקרים.
העולם היה בבעלות יהודית, ובלילה הראשון הוא אמר, אם הם לא נכנסים, אני לא נועם. ולקחו אותו כנראה הצידה, ואמרו לו, אל תעשה פה פדיחות, זה ישים את היהודי הזה במצב ממש לא נעים מול הממשל. אתה רוצה לקחת את ה-high road כאן, אבל אתה לא מבין שיש גם ריקושטים לאחר מכן. לא ברור בדיוק, אני לא יכולתי לפחות לגלות עם כל האנשים שאיתם דיברתי, מה בדיוק קרה באותו ערב. אבל היה מקרה אחר, ללא צל של ספק, שהוא אמר, הם לא נכנסים עלי לא נועם. והממשל התקומם, וזה אחת הפעמים היחידות שאנשים שחורים נכנסו לאולם. והוא אמר משהו בדרום אפריקה, אז כמובן באנגלית, simply have to stand up for what is right, והם מתקפלים לפעמים. אז כל הדברים האלה מעידים לדעתי על ליברליות מאוד עמוקה, שהוא ללא צל ספק גם ירש מז'בוטינסקי. הוא ירש מאביו, הוא ירש מז'בוטינסקי, הוא ירש מלימודיו למשפטים, לא של לימודי משפטים, הופכים כל אחד לליברל, בואו לא נגזים. ועוד להיות בפולניה, בוורשה. נכון, נכון מאוד. אבל לדעתי, עם כל מה שאמרנו עד כה, האמירה שהוא היה ליברל עמוק, לא מעין, לא כי זה היה פוליטי, זה שירת איזושהי מגמה, זה היה בנפשו, לדעתי אין כאן צל של ספק. עכשיו השאלה היא, מדוע ומאיפה ואיך. אז כמובן חלק מאביו, חלק מלימודי משפט, חלק אני חושב שלכל איתנו יש נטייה בגנים גם כן, אנחנו אנשים שאנחנו, האנשים שאנחנו, אפילו לפני שאנחנו מתחילים ללמוד, חלק גדול כמובן מירש מז'בוטינסקי. אני רוצה לטעון משהו נוסף, שהוא לא מפתיע במיוחד, אבל אני חושב שהוא בכל זאת חשוב. אני רוצה לטעון שהגישה הליברליסטית הזאת נבעה בין היתר גם מהסתכלות תנכית על כל העולם. בגין היה שונה בכך, וגם בן גוריון אהב את התנ"ך. הולכים לבית של בן גוריון בתל אביב, ויש את השולחן שם שאמור להיות בדיוק איך שהוא היה כשהוא נפטר, אבל מי שהולך לשם הרבה, ואני רוצה ללכת לשם הרבה, לפעמים יש שם תנ"ך, לפעמים אין שם תנ"ך, אז זה הדבר היחידי שאני מחפש, אני יודע שזה משתנה, אז יכול להיות שגם דברים נוספים משתנים. מה זה? בדיוק. אז היה שם, אבל לפעמים יש שם תנ"ך שהוא באמת מתפרק וקצת חוט מקשר, אוקיי, בסדר. בן גוריון היה גם מאוד מאוד מחויב ומחובר לתנ"ך, אבל בצורה מאוד שונה מבגין. אבל אני רוצה להתמקד עכשיו קצת בגישה התנ"כית הזאת של בגין, ואיך אני חושב שהיא השפיעה על השקפת עולמו, במיוחד בקשר הליברליסטי הזה. קודם כל בתנ"ך, התנ"ך על פניו הוא לא ספר ליברלי. מדבר על כל מיני אנשים בצורות לא כל כך הוגנות. בסדר, אבל אני חושב שבגין לקח דברים מסוימים מהתנ"ך. בוא נדבר, קודם כל על המשפט. כן? ערי מקלט, מערכת משפטית, החל מפרשת משפטים ואילך. זאת אומרת, התנ"ך לא יכול לדמיין חברה שלא מבוססת על משפט. החל מפרשת יתרו, כשחותן משה אומר לו, אתה לא תשרוד ככה, אתה לא יכול לשמוע את כל המקרים, אתה פשוט תתמוטט, אז ככה אנשים. זה באמת מעניין דרך אגב שהתנ"ך טורח לומר לנו שהרעיון או חלק מקורי או חלק משמעותי של כל המערכת המשפטית התנ"כית היה רעיון של לא יהודי. גם נכון, שרי אלפים שרי מאות וכדומה. אז קודם כל מערכת משפט, החצי באמצע של ספר שמות, הרבה מאוד מדברים, ויותר מזה גם בויקרא ובמדבר, אבל במיוחד באמצע שמות ובכל, כמעט בכל ספר דברים, התנ"ך לא יכול לדמיין חברה מתוקנת או חברה פועלת שאין במרכזה מערכת משפטית. עכשיו, התנ"ך לא מדבר על זכויות האדם, זכויות הפרט, אלה מונחים שמתפתחים הרבה הרבה לאחר מכן, אבל בגין איכשהו קישר את זה, הוא לא יכול היה לדמיין לעצמו חברה שלא מבוססת על חוק, על משפט, על גבולות, על דרישות מבני אדם וכדומה. זה דבר ראשון אחד, אני חושב שמאוד מאוד חשוב. עכשיו, דבר שני, התנ"ך, אנחנו כולנו יודעים, הוא הסיפור של עם ישראל.
מתחיל ב-י"ב, פרק י"ב בספר בראשית, ופחות או יותר עד סוף התנ"ך, בפרק האחרון של דברי הימים ב', קורש אומר ליהודים שם, שיחזרו לבנות, שיחזרו לבנות, מה זה? מי שרוצה. לא בדיוק, כן, מי שחפש, בוא, אוקיי. דרך אגב, המילה האחרונה, ויעל, ויעל, זאת אומרת, אוקיי, זה גם חשוב שהמילה האחרונה של התנ"ך, ויעל, לא, דרך אגב, זה הסיפור של עם ישראל כעם, מתחיל בשמות, כשפרעה אומר, והיה כי תקרן המלחמה בנוסף גמור על רצוננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. מתחיל עם לא יהודי שרואה אותנו כעם, ומבין שלעם ולארצו יש תחושה, תשוקה כמעט אירוטית. משתמש במילה הזאת במודע. זאת אומרת, פרעה היה רשע, אבל לא מטומטם. זה חלק מהבעיה עם האויבים שלנו. הם לא מספיק מטומטמים לפעמים, הם דווקא די יכולים להיות די מתוחכמים. פרעה בתנ"ך, אנחנו תמיד חושבים, טוב, כולם, הוא היה מתוחכם. הוא הבין את המצב. הוא גם הבין דרך אגב שהישראלים, או מה שעם בני ישראל הוא קורא להם בהתחלה, הוא הראשון שקורא לנו עם דרך אגב, הם עם בני ישראל לא ירצו להשתלט על מצרים. הוא הבין את זה, כל, כמעט כל מולך היה חושב, הם, ותקרן המלחמה בנוסף גם הוא על סננו ונלחם בנו וגנב לנו את הארץ או משהו כזה. פרעה חכם מדי. הוא אומר, ועלה מן הארץ. ולמרות כל הפרשנים, שמה זה ועלה מן הארץ, אני חושב שהפשט שם, בדיוק מה שאנחנו אומרים, עלה מן הארץ הזאת אל הארץ ההיא, וזה כמובן בדיוק מה שקורה. ושימו לב שבסוף התנ"ך, הרבה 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 ספרים, והרבה יותר פרקים לאחר מכן, שוב מדבר מושל, מולך לא יהודי, הפעם קורש, ואומר כמעט אותו הדבר. יש תשוקה אינרנטית. בין עם ובין ארצו, מי שרוצה לחזור לשם, שיחזור ויבנה את הבית לאלוהים, ויעל. עכשיו, אז אין ספק שהתנ"ך הוא הסיפור מצד אחד של עם ישראל. החל מאברהם, מין משפחה מורחבת כזאת, וכלה ב, או בשלב הבא בשמות עם העם, ששוב פרעה קורא לנו עם בפעם הראשונה, עד סוף המקרא, ששם קורש אומר את מה שהוא אומר. כל זה נכון. אבל יש בתנ"ך גם תפיסה שהיא אחרת לגמרי. והתפיסה הזאת היא מאוד אוניברסליסטית. ומה שהתנ"ך מאפשר היא תפיסה פרטיקולריסטית באחיזת יד עם תפיסה אוניברסליסטית. אנחנו תמיד חושבים על מין התמודדות בין אחד לשני. איזשהו מתח. אני חושב שבעולם התנ"כי לא היה מתח. אני אתן לכם כמה דוגמאות. פרק אחד או שניים לפני שאנחנו פוגשים את אברהם באור כשדים, יש את הסיפור המפורסם על מגדל בבל. עכשיו השאלה, אנחנו לא נעשה דיון מאוד מעמיק עכשיו במגדל בבל, זה אמנם רק תשעה פסוקים, 11 פסוקים, משהו כזה, תשעה פסוקים בפרק 11, בפרק י"א, אבל סיפור מאוד מעניין, סיפור קצר, על פניו לא מורכב, ככל שחופרים יותר מאוד מאוד מורכב, אבל השאלה הבסיסית, מה הם עשו שהיה כל כך גרוע? אם אנחנו נסתכל ונראה, אני חושב שאפשר לראות שהתנ"ך מחבר בין מגדל בבל ובין יציאת מצרים. איך? בשני דרכים שונות. קודם כל, אנחנו לא נפתח עכשיו תנ"כים, על אף שהיה נחמד לעשות את זה. בתשעת הפסוקים האלה, המילה הווה, במובן בוא נעשה משהו, מופיע שלוש פעמים. אוקיי? הווה נבנה לנו עיר, הווה נרדה ונבנה לעם שפתם, ויש עוד מקרה אחד. ומי שיושב בבית הכנסת או בספרייה ופותח קונקורדציה כי נמאס לו עולם לעשות את הקריאה הנדרשת לקורס או להכנת הרצאה או מה שלא יהיה, סתם פותח קונקורדציה, משחק פה ושם, או לך בשך את האפ על האייפד שלך, אני כבר יודע. פעם הראשונה שפגשתי את דריו עם האפ והוריד את ה... נכון, את השטיין, שוטנשטיין או משהו... שוטנשטיין, זה הדף היומי. כן, זה. כאילו שזה מובן מאליו. אלא מה, עם האייפד שלי? למה האייפד מועד, אלא לדף היומי של שוטנשטיין? זה נפלא. זה נפלא, אני לא מתווכח איתך. לא שסטיב ג'ובס חשב על זה בדיוק שהוא המציא את זה, בסדר, הוא לא היה מתנגד. הגוי, מה זה? אוקיי, בסדר, בגין לא היה אומר את זה.
אבל אבל אם מישהו פותח את הקונקורדנציה, בין עם האפ של אריה או עם ספר עתיק יותר ומחפש הווה, יש המון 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 מקרים של הווה. אבל יש רק ארבע מקרים של הווה כבוא נעשה משהו. יש הווה לאשתי, יש הווה לבנים, אבל זה לא בוא נעשה משהו. הווה בוא נעשה משהו מופיע רק פעם אחת נוספת. הווה נדחק מלו שעכשיו הזכרנו עם פרו. עכשיו, בסיפור מגדל בבל כתוב והחומר היה להם ללבנים. הייתה שם התקדמות טכנולוגית. אנחנו לא חושבים על זה ככה, אבל זה בעצם הסיפור הראשון על התפתחות טכנולוגית. הטכנולוגיה מאפשרת משהו שלבני אדם לפני כן היה בלתי אפשרי. לבנות גבוה, כי אבנים, אבנים כבדות, לבנים פחות. אז היה אפשר לעצב אותם ולעשות אותם כמו שצריך. מי שמחפש גם את הלבנים, מוצא שבתורה המירה... מה זה? זה לא הפעם הראשונה שהתקדמות טכנולוגית, התקדמות טכנולוגית זה תובל קין ויבל ויובל ונוח. איך זה התקדמות טכנולוגית? אבי כל תופסי זה, יצירת הכלים של יבל ויובל בני למך. אוקיי, חנוך ואי וניר. חנוך ואי וניר בנה עיר זה... כן, הוא בנה עיר, אבל... אוקיי, בסדר, אפשר להתווכח, אני לא בטוח שזה התקדמות טכנולוגית, אבל אפילו אם יש כאן, יש מה שיש להתווכח, כי כאן הקונקורדנציה לצידי, זה שהמילה לבנים בתורה מופיעה רק בשני הסיפורים האלה. רק במגדל בבל ורק ביציאת מצרים. זאת אומרת שהתנ"ך בצורה ספרותית מקשר בין מגדל בבל ובין יציאת מצרים, ורוצה להגיד, אני חושב ככה, מה הבעיה עם דור מגדל בבל, עם דור הפלגה? מה הבעיה? נעשה לנו שם? יש מישהו פה שמתכוון, מה, נבנה לנו עיר. אני אתמול בלילה, בערב, הייתי במסיבה והייתה שם אחת הבנות של מר עזריאלי. כן, ונבנה לנו מגדל וראשו בשמיים. היא נראתה לי בסדר גמור. אני חייב להגיד, היא לא קיבלה אף עונש, נראה בסדר, נראה טוב. לא חושב שנבנות מגדל זה סוף העולם. השמיים, שמיים לאדוני והארץ אתה נבנה אדם. אוקיי, אבל השמיים גבוהים. אוקיי, אנחנו לא הגענו לשם. אני לא חושב שנבנה לנו מגדל וראשו בשמיים, זאת הבעיה המרכזית, ונעשה לנו שם. יש פה מישהו שרוצה לכתוב ספר ולא חושב שהיא תשים על הספר את השם שלה? אני חושב שרובנו, כשאנחנו כותבים דברים, או מציירים דברים, או מה שלא יהיה, חותמים את השם שלנו. אנחנו מקווים שבבתים של ילדינו ונכדינו ונינינו יהיו צילומים שלנו, ואנשים פה ושם יזכירו אותנו ויגיד משהו, מקווה שזה לא מבייש. עלינו, אנחנו לא רוצים להישכח. מצד אחד אנחנו כולנו יודעים שאנחנו כמעט כולנו נשכח תוך כמה דורות, טבעו של עולם, דרכו של עולם, אבל בכל זאת אנחנו משתדלים לא להישכח כל כך מהר, ואנחנו חותמים על ספרים ועל ציורים ועל מה שלא יהיה. חושב לא החטא, אלא הטעות או הבעיה בתור הפלגה היא החלק האחרון, פן נפוץ על פני כל הארץ. למה? כי בסוף הפרק הקודם התנ"ך מדבר על בני שם, חם ויפת, ואומר שלגבי כל אחד מהם, משם הם עברו לכל מיני מקומות ללשונותם, למשפחותם, בארצותם וגוייהם. כל משפחה ומשפחה עברה למקום אחד עם ארץ מסוימת, עם שפה מסוימת, משפחה מסוימת וכדומה. זה האידאל התנ"כי. מה שזה אומר זה שהתנ"ך, ככל שהוא מתמקד בעם ישראל, לא מעוניין בעמים אחרים. אנחנו נגיע לאחרית הימים עוד כמה דקות. ואני חושב שבגין ירש את התפיסה הזאת. זאת אומרת, הם לא סתם אלה שלא הפכו להיות יהודים. הם לא הניסיון, הטיוטה הראשונה, השנייה. אנחנו כולם מספרים את המדרש המפורסם שהשם הלך קודם כל מהם ונתן להם, הציע להם את התורה והם אמרו לא. מדרש כזה אומר שאנחנו אבל התנ"ך לא בדיוק אומר את זה. בדברים, תסתכלו פעם אחרת, באייפד של אריה, בדברים פרק ב', שלוש פעמים באותו פרק, משה, כמובן כפיו של האלוהים באותו מקרה, אומר, אתם הולכים ללכת לכאן, למואב, לעמו, מה שלא יהיה, אל תתגרו בם, כי לא אתן לכם מכף רגל מארצם, כי נחלה לבני עמון, כי נחלה לבני עשיו, כי נחלה לנתתי את הארץ ה... זאת אומרת, גם להם יש מקומות. גם להם יש ארצות. אני עכשיו לא נכנס בכלל לדיון פוליטי על גבולות ומה לעשות, זה לא זה בכלל. מה שאני אומר שבגין, אני חושב שהליברליות של בגין לא רק שהיא מתיישבת יפה מאוד עם העדשות התנ"כיות שלו, של התנ"ך,
יותר מזה, אני חושב שהליברליות שלו נבעה מהדרשות התנ"כיות האלה. זאת אומרת שהוא ירש בנעוריו, והוא דיבר הרבה על איך שהילדים ואביו היו משחקים משחק סביב השולחן הביתי. הם היו מתחילים פסוק, ועל אבא היה, מאבא היה נדרש לסיים את הפסוק כמובן בלי לפתוח את האייפד שלו. הוא פשוט כנראה ידע את כל התנ"ך בעל פה. דרך אגב, סיפור קצת מצמרר שסיפר לי יהודה אבנר כשראיינתי אותו לספר, דיבר על השעות הארוכות האלה שבהן המטוסים היו בדרך לעיראק. היו בחדר ארבעה אנשים, בגין, קדישאי, אבנר ופרויקה. מה? אני לא אגיד כלום. אתה לא אגיד. זה מה שאריה... זה מה שיהודה אומר. הוא גם כתב את זה בספר. הוא כתב את זה גם בספר? אני לא זכרתי את זה. לא היה ולא נברא, אלא משל היה. אוקיי. כך הוא כתב, כך הוא אמר לי, מה אני יכול להיות? אני בטוח לא הייתי. מה שהוא טוען לפחות, מה שהוא טוען לפחות זה כך. הממשלה הייתה שם. אוקיי. אתה יודע שהוא כתב את זה. אז הוא אמר לי גם את זה. יכול להיות שהוא שם יותר אנשים. מה שהוא אמר זה אבל, שבמשך הזמן המתמשך הזה שהם עושים באוויר, שבגין פשוט התהלך במשרד ומלמל, ואבנר טוען שהוא אמר סט, הוא אמר תהילים. לא הייתי שם, לא יכול להגיד. לא נכון. לא נכון? אני אגיד לך בדיוק מה היה. כן. זה היה בבית של בגין. הממשלה... במשרד. לא במשרד, בבית. לא, במשרד שלו בבית. בבית. כי זה היה לפני שבועות, והוא כבר היה בבית. נכון. לא רק זה, בכוונה התכנסה הממשלה בביתו של ראש הממשלה ולא בלשכה, כדי שלא ישימו לב. וכל אחד, פרויקה ואני, הבאנו את השרים ואמרנו לכל אחד שבגין רוצה לדבר איתו אישית. כן, אז אבנר אומר שכל אחד הוזמן וחיכה בחדר החיצוני, ובחדר הפנימי היו ארבעת אנשים. לא יודע. בחדר הפנימי היו שני אנשים. ראש הממשלה. ו? ו? יחיאל. ופרויקה לא ענה לטלפון שם? פרויקה היה בבור. אוקיי, לא הייתי. כן, הוא היה זה שהיה כנראה בקשר עם הסדר. בכל מקרה, התנ"ך שיחק תפקיד מאוד מרכזי. כולנו יודעים כמובן, אמירה מאוד מפורסמת, דרך אגב, שכחתי להגיד את זה בהתחלה, שברגע שהוא נבחר ב-77 ומישהו בעצם דחף מיקרופון לפרצוף שלו ושאל אותו אם הוא רוצה להגיד משהו למישהו, אז הוא אומר, זכרתי לחסד נוראיך, לכתך אחר מדבר בארץ זרועת מוקשים. זאת אומרת, מי שיודע טקסט יכול לצטט אותו. מי שבאמת יודע טקסט יכול לשנות אותו על המקום. זאת אומרת, הרבה אנשים יכולים לצטט משפט או פסוק, אבל הוא לא הכין את זה. ודרך אגב, זה גם מצביע על איזושהי... טוב, נדבר על זה אחרי, אם אנחנו נגיע לזה. אבל זה שהוא דיבר אל עליזה ברגע, ככה, יש לך משהו להגיד, רוצה להגיד משהו לעליזה, דרך אגב, הכניס יד לכיס, הוציא כיפה, שם כיפה, ציטט את הפסוק, ועיוות את הפסוק במכוון, זה אומר, זה מצביע על מישהו שהטקסט הזה בנפשו. זה לא משהו למד לבגרות, זה משהו שהוא חי איתו כל הזמן. אבל שוב, אם אנחנו נחזור לעמדה הבסיסית של הטקסט, אני רוצה לטעון הערב שהעמדה הבסיסית הזאת של התנ"ך, שבה הפרטיקולריזם המחויבות לעם היהודי מתיישב יפה מאוד ללא כל מתח עם מחויבות לאומות העולם, זה מה שבאמת אפיין את בגין. ואם אנחנו נסתכל גם בחלק מהתיאורים של אחרית הימים בתנ"ך, ויש הרבה וזה לא, זה לא, זה לא, אני חושב, כולל את כולם, אבל יש חלק לא מבוטל של התיאורים של אחרית הימים בתנ"ך, שבהם מה שמתואר זה בעצם שכל העמים באים לירושלים, וכמובן עובדים אל אחד, האל כביכול הנכון, אבל הם לא מתגרים להיות יהודים, באו כל העמים, העמים אומרים, העמים האחרים לא נעלמים. אני חושב שבגין ירש מכך איזושהי הבנה שככל שחייו היו מוקדשים כמעט ללא, אולי לא צריך כמעט, חייו היו מוקדשים ללא יוצא דופן לעם היהודי, וכל מה שהוא עשה היה למטרת העם היהודי. אז גם הצורך למרוד בבריטים וגם הרצון לעשות שלום עם מצרים. לא,
ולהביא את האתיופים. ודרך אגב, כשבן גוריון בשנות ה-50 רצה להביא רק את המזרחים הבריאים, החזקים, שיוכלו לעבוד, בגין אמר, מה, השתגעת? זה מה שאנחנו הופכים להיות עכשיו? אנחנו לא הרבה שנים אחרי הבחירות שהם עשו שם, אתה לשם ואתה לשם, את לשם ואת לשם, אנחנו נעשה אותו הדבר? אנחנו נבחר במי יחיה ומי ימות, זה לא אנחנו. זאת אומרת, זה תפקיד אלוהי. אנחנו לחלוטין לא נעשה את זה. אז כל מה שהוא עשה, ואפילו דברים שנראים כסותרים, זה שעשה שלום במצרים, ולא הרבה זמן אחרי מכן תקף את עיראק. אותו קו מנחה. מה טוב לעם היהודי? אם העם היהודי יכול לעשות הסכם שלום עם המעצמה הכי חזקה הערבית שישנה דאז, שהייתה אז, אז אני אעשה את זה. כי גם לא מבחינתו, לא היה מדובר בהחזרת שטחי ארץ ישראל, אז היה לו יותר קל. ואם אני צריך לתקוף את עיראק, אני אתקוף את עיראק. וגם, נכון, גם לגבי לבנון, זאת אומרת, זה לא הסתיים כמו שהוא קיבל שזה הסתיים, אבל הוא אמר בנאום המפורסם שלו, ילדים בקריית שמונה לא ימשיכו לישון במקלטים. זה לא יהיה. לא יהיה פצצה, לא תהיה שום, לא יהיה כדור, אף כאן לא בזוכר בדיוק את הניסוח. אבל שוב, הכל היה מחויב לעם היהודי, זה כמובן ברור, אבל זה לא התנגש במחויבות גם לאנושות בגדול. ואני חושב שזה נבע מהסתכלות תנכית מאוד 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 עמוקה. אז קודם כל, הגישה המשפטית, האמירה הזאת הבסיסית שאין חברה מתפקדת, אין חברה משגשגת ללא מערכת משפט בבסיס, אני חושב שזאת אמירה תנכית. ואני חושב שההבנה הזאת שאין מתח, אין התנגשות בין המחויבות שלי לעם ישראל ומחויבות של האנושות בכלל, אני חושב שזה גם נבע מאיזושהי הסתכלות תנכית. אני רוצה להגיד עוד דבר אחד, אולי אחרון, ואז נפתח את זה יותר לדיון. כל ההבנה ההיסטורית שלו נבע גם מהסתכלות תנכית. זאת אומרת, אחת הסיבות ששרון הצליח לרמות אותו, ואני בין אלה שמשוכנעים ששרון כן רימה אותו, יש אנשים שטוענים לא, אבל לי זה די ברור ששרון רימה אותו, אבל אחת הסיבות שהוא קנה את זה, טוב, הוא היה עייף, הוא היה חולה, אליזה נפטרה, הוא היה במצב שברירי מאוד, ויש כל מיני דיונים לכאן ולכאן, כאן באמת הוא הבין בדיוק את כל פרטי הפרטים של כל מה שקרה, אני לא אחראי, לא הייתי שם, אבל בין היתר הוא ראה אנשים כמו רבין ודיין ואריק ועוד הרבה, כפשוט המשך של הסיפור של יהושע ושופטים. בליבו, הוא דיבר כך. הוא אמר שהאלופים הישראלים הם בעצם הגיבורים התנכיים של ימינו אנו. כל ההסתכלות שלו על ההיסטוריה הייתה הסתכלות מאוד מאוד תנכית. הסתכלות שמתחילה לפני בריאת העולם ומתארת את אחרית הימים. הסיפור ההיסטורי לא מגיע עד אז, אבל התנ"ך מתאר את העולם בהווייתו, או אפילו טיפונת לפני הבריאה, ומתאר גם את אחרית הימים והרבה ממה שקרה באמצע. ולכן כשקרטר לחץ עליו ואמר לו, קשה לדמיין את זה, אני יודע שמישהו בא לבית אליו ואני אגיד, This is the last chance for peace, קשה לדמיין כזאת אמירה, אבל כשקרטר אמר את זה ב-78 לדעתי, בסוף 78, בגין אפילו לא טרח להשיב לו קרטר. הלך מיד לטלוויזיה הישראלית ואמר, העם היהודי חי אלפי שנים לפני קמפ דיוויד, העם היהודי יחיה הרבה שנים אחרי קמפ דיוויד, ואם אנחנו נשמע ממישהו, מישהו יגיד לנו שזאת ההזדמנות האחרונה לשלום, אנחנו נגיד לא. למה זאת הסתכלות? תנכית. זאת אומרת, עם כל הלחצים ברגע הזה, יש לי פרספקטיבה מאוד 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 רחבה. ולכן מה שזה אומר, אני חושב, פרספקטיבה כזאת, היא דורשת הרבה פחות משחקים פוליטיים, כי אתה מבין שאתה חלק מאוד קטן מסיפור הרבה יותר רחב. באו אנשים לפניך, יבואו אנשים אחריך, ואתה בינתיים תעשה את מה שהוא היה קורא, הטוב הישר. תעשה את מה שאתה מאמין בו. תעשה את הדבר הנכון.
אל תדאג לקואליציות, הוא כמובן כן דאג לקואליציות, אבל אל תדאג כל כך, תהיה נאמן לדברים שבעצם נותנים לך את המצפן המרכזי של חייך. אני חושב שהוא הצליח לעשות את זה בין היתר ולהיאחז גם ברגעים שלא היה לו קל, גם כלכלית, גם חברתית, להיאחז בעמדות מאוד מאוד ליברליות, אפילו שזה לא היה דווקא כל כך חכם מבחינה פוליטית, כי הוא האמין בזה, והוא האמין בזה כי גם התנ"ך ראה את העולם ככה. והיא מרחב מאוד מאוד רחב ועצום, רחב אופקים. זה לא משנות ה-20 עד ימינו אנו, זה הרבה יותר רחב, ואני חושב שזה נתן לו את החופשיות לעשות את הדברים שהוא באמת האמין בהם. אני רוצה אולי לסיים באמירה כזאת, אנחנו כולנו יודעים את הדברים האלה, אבל חשוב בכל זאת לציין אותם. התנ"ך, אמרתי, לבנים לבנים, הווה הווה, ועלה ויעל. התנ"ך הוא בין היתר, לא רק כמובן, אבל התנ"ך הוא בין היתר גם אוצר ספרותי מדהים, יצירה ספרותית מדהימה. החיים של בגין יש להם גם מין אופי ספרותי. למשל, הוא הגיע ארצה בגיל 29, ועד עוד 29 שנים הוא היה באופוזיציה. כמעט חודשים, כמה חודשים של הפרש. הוא התחיל את חייו בפלסטין במחתרת, הוא התחבא, הפעם מהבריטים. והוא סיים את חייו בעשור האחרון, שוב במחתרת כביכול, הוא התחבא הפעם מהיהודים כנראה. הוא היה בכלא ה... סליחה? או מעצמו. או מעצמו. או מעצמו. אני רוצה להיות ספרותי. אוקיי, אוקיי, בסדר גמור. כן, אני כן רוצה להיות ספרותי, מקבל את זה בהחלט. לא יודע כמה אני רוצה להיות ספרותי, אבל בסדר. אני חושב שהוא היה איש שנשם את החמצן של הקהל סביבו. אחד הנואמים הטובים ביותר בתולדות עם ישראל, במיוחד בתולדות מדינת ישראל, הוא חי מזה. הם קיבלו ממנו השראה, אבל הוא קיבל מהם חמצן. אבל מצד שני, איש בודד ברגעים מסוימים, איש מאוד בודד. זאת אומרת, אנחנו כולנו יודעים כמובן שהוא נכנס לכלא הסובייטי ויצא. ברור, אם לא היה יוצא, לא היה מגיע לסיפור הזה. אבל רוב האנשים שנכנסו לשם לא יצאו. ברגע שנכנסת לשם, that was it. וכשאליזה מסרה לו פיסת בד עם שלוש אותיות לטיניות, O-L-A, ואיכשהו דאגה לכך שזה יגיע אליו לכלא, הוא לא הבין אותו, מי זאת אולה? ואז חבר שלו בכלא אמר, לא, לא אולה, אולה. היא אומרת לך שהיא אולה ארצה. ואם אתה תצא מכאן, היא אמרה לו בעצם, אל תחפש אותי פה. זה סיפור די שרנסקי-אסק כזה, דרך אגב. אל תחפש אותי כאן, כי אני לא אהיה, אני אהיה שם. היא חיכתה לו שם. והוא הגיע לשם, כמובן, אנחנו כולם יודעים את הסיפור, אבל... אז רגעים מאוד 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 בודדים. הוא התחיל את הקריירה הציבורית שלו, לפחות החלק הזה בברית המועצות לשעבר, בנסיבות איומות, איומות איומות, וסיים בבדידות מכאיבה ובלתי פוסקת כמובן. אז 29-29 בהתחבאות, בהתחבאות לבד, לבד, ובאמצע, במרכז, לפני קהלים, אוהדים וכדומה. אז יש גם את האופי התנ"כי הזה לחייו, אבל אני אסיים בכך שאני חושב שהתנ"ך, על אף שאנחנו לא תמיד חושבים עליו ככה, הוא באמת ספר ליברלי מאוד. מי שא' גדל בבית של אביו של בגין, ומי שב' היה תלמידו של ז'בוטינסקי, ומי שג' חי בצמידות לספר הזה התנ"כי, אני חושב, כמעט לא היה לו מנוס מלהיות ליברל. והוא אכן לדעתי היה, מכל המקרים שהזכרנו ועוד הרבה שלא יצאתי להזכיר הערב, בגלל, אני חושב, החיבור האדוק הזה לעולם התנ"כי, ההסתכלות על העולם דרך העדשות התנ"כיות האלה, לדעתי אין ספק שגם ז'בוטינסקי וגם בגין היו ליברלים מאוד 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 מחויבים. משפט אחד אחרון, הוא היה ללא צל של ספק ראש הממשלה הכי יהודי שהיה אי פעם למדינת ישראל,
ובד בבד גם ראש הממשלה הכי ליברלי שהיה אי פעם במדינת ישראל. רוב העולם חושב שהדברים האלה סותרים, והם לא. והוא הוכיח את זה. אז נסיים בכך, ובואו נפתח את זה לדיון. קודם כל, תודה רבה על הרצאה מאלפת ומעניינת ומקורית. תודה. השילוב הזה עם התנ"ך הוא דבר מעניין וחשוב. לגבי סובלן, הוא השתמש בפסוק מהתורה, לא תסגיר עבד אל אדוניו, וינצל אליך מעם אדוניו, וזה פסוק נורמטיבי, כלומר זה איסור מוחלט על הסגרה. זה הביא אותו יותר מאוחר ליזום חוק שהוא פרובלמטי מנקודת ראות משפטית, שלפיו אזרח ישראלי לא יוסגר גם כשיש לנו אמנות הסגרה וכדומה, וזה עורר כל מיני בעיות, ובסופו של דבר עשו בזה תיקונים ושינויים, אבל לדעתי, או לעניות דעתי, זאת הייתה טעות להוציא מתחת ידינו חוק כזה. אבל העיקרון התנ"כי לעניין סובלן, לא תסגיר עבד אל אדוניו. אחר כך הוא משתמש בפסוקים מן התורה גם כדי להוכיח מנהיגים. כשהיה איזה עניין עם יצחק בן צבי ביותו נשיא, כשהוא עבר על סמכויותיו באיזשהו הקשר, אז בגין כתב מאמר שכותרתו היא אשר נשיא יחטא. כן, שהוא לא הזמין. אשר נשיא יחטא. זה מה שקורה, שאדם חי את הספר. הוא חי את הספר, זה נכון מאוד, וזה ממש הופך אור. ואפשר להוסיף עוד נקודה, שבעומק הדברים הייתה בו אמונה עמוקה מאוד בהשגחה. והוא נתן לזה ביטוי בכמה הזדמנויות. אחת מהן הייתה כשהוא דיבר בטקס בישיבת נחלים לרגל הכנסת ספר תורה על שם הוריו, ושם הוא אמר ששואלים היום רבים איך אפשר להאמין אחרי השואה, ואני אומר אחרי השואה אי אפשר אפילו לשאול את השאלה הזאת, מכיוון שברור שאלמלא ההשגחה השמדאי, כמו שהוא קרא להיטלר, היה מצליח לבצע את זממו, הם היו כל כך קרובים לנשק גרעיני, כפסע היה ביניהם ובין זה, ורק התערבות משמיים וכן הלאה. זאת אומרת, הוא רואה את ההשגחה כמעורבת בהיסטוריה, כמחוללת תהליכים ומונעת תהליכים, ומתייחס לזה ברצינות. וזה מעבר ליריבות ולוויכוחים, שהיה בהם הרבה מאוד מרירות עם קרטר, זה היה מחנה משותף ביניהם. כי גם קרטר האמין בזה. נכון, הוא ידע דרך אגב לשחק את קרטר מבחינת דתית. זאת אומרת, כשקרטר ביקש, אני מניח שרובכם יודעים את זה, אבל כשקרטר אמר לו, כבר הוא הפסיק לדבר עם סאדאת ישירות, וקרטר ככה הלך איך מאחד לשני, וקרטר אמר לו, תשמע, אתה תצטרך להתפשר על ירושלים. אז כאן הוא סיפר את הסיפור של רבי אמנון ממיינץ ונתן התוקף. והוא סיפר לקרטר, בעצם כל הסיפור, דרשו ממנו לו להתנצר, והוא אמר, תן לי 3 ימים לחשוב על זה, ואז הוא חזר אחרי 3 ימים, ואמר, אני לא יכול להאמין שהם ביקשתי את 3 ימים, ברור שאני לא מתנצר, ואז עינו אותו, והרגו אותו, וכדומה, וכשהוא, ברגעים האחרונים של חייו, אז הוא אמר, נתן התוקף, מי יחיה ומי ימות. ובגין כנראה סיפר לקרטר את כל הסיפור הזה. וקרטר כנראה הלך נכון, ברור שזה בכלל איזה שמץ של ייסוד מבחינה היסטורית, זה בטוח. אבל קרטר כנראה הלך לסאדאת, אני מניח, ואמר לו משהו מהסגנון שסיפר לי איזה סיפור על רב שנהרג ועינו אותו, תכלס, אין על מה לדבר. אני בטוח, אבל למה קרטר העביר את המסר הזה? קרטר לא בין אוהדי ישראל הגדולים, בוא נגיד בלשון המעטה, אפילו עד היום הזה. הספר הזוועתי הזה שהטייטל שלו, what is it? Peace not apartheid. Peace not apartheid. Peace not apartheid. ויש לו משפט אחד שהוא טוען שטעות סופרים שם, שאם ישראל תעשה כך וכך, אז זה יהיה בלתי מוסרי להיות מחבל מתאבד. קצת.
אבל קראוטה לפחות היה, הוא עדיין נוצרי מאמין, ובגין ידע לשחק את זה קצת. וברגעים מסוימים, כשהוא יכול היה לדבר כאחד מאמין ושני מאמין, הוא ידע לשחק את זה, וזה בהחלט נכון. עוד משה. גם אני חושב שכל הנושא הזה של הליברליזם נובע סך הכל מהזהות הדתית, שהוא מדבר על אדם בצלם, שזה הבסיס אצלו, הליברליזם, שכל אדם נוצר בצלם, ולכן הוא מזכיר את זה, וזה הבסיס שלו לליברליזם וכו', ובאמת אני גם חושב שהוא היה ליברל גם מבחינת כלכלית וגם מהרבה מאוד בחינות וכו'. יש איזה בעיה אבל עם הזהות היהודית, שאנחנו מדברים על הזהות היהודית, והוא באמת היה ראש ממשלה הכי יהודי שהיה פה, אבל השאלה, יש הרבה כאלה שאומרים שהזהות היהודית שלו, שהייתה מאוד חזקה, היא דווקא גרמה לפגיעה מסוימת בליברליזם. ומאיזה בחינה? מהבחינה הזאת שיש אנשים שאומרים שבגלל שהוא באמת היה זהות יהודית ומאוד חזקה אצלו, אז כל הנושא הזה של למשל סגירת אל בשבת, שהוא אמר, לא יכול להיות, חברה תעופה הלאומית יצאה בשבת, שזה סך הכל פגיעה בחופש הפרט, יש אנשים שאומרים שזה פגיעה בחופש הנסיעה וכו'. הנושא הזה שלו שהוא היה, בגלל הזהות היהודית שלו, שהוא ראה את ההלכה כדבר שמחייב, ומבחינתו הגיור הוא קרא כהלכה. והוא באמת אמר, הוא ראה את זה, והוא גם אמר שהוא נסה לשנות את זה, הוא לא באמת ניסה. הוא תמך אולי באיזה שלב, בתוזמה פרטית של הרב דרוקמן וכו', אבל הוא לא ניסה באמת לעשות את זה, למרות שהוא הצהיר כל הזמן, הוא היה בעד הזה. אנחנו מדברים על חוק החזיר, כמובן שהוא היה נגד של גמרי של סגירת החזיר, וגם מבחינת הפטור לחרדים, שבגין באמת אמר, אני שהייתי יהודי בוורשה והיה לנו קווטות, כן, מוזכר הזו של יהודים שיכולים ללמוד באוניברסיטה בוורשה, אני לא אתן מכסות על יהודים שרוצים ללמוד תורה, כמובן שזה לא מה שהיום, ואז זה היה מכסות שכל פעם מקשינו אותם, והאקט שלו היה פורמלי, אבל עדיין היה אקט של ביטול המכסות וגם הבנות, וגם בעוד יתר דברים של עקיפת של שבת וכולי, שהוא באמת היה מאוד קפדן, וארי היה מזכיר הממשלה, ואני שמעתי אותו לא פעם מספר על זה שהוא נתן לו הוראה, בתור מי שהיה מזכיר ועדת השרים לענייני היתרי שבת, של יושב-ראש הוועדה המייעצת לענייני היתרי עבודה בשבת, וההנחיה הייתה לא לתת היתרי עבודה, אלא במקרה שהימנעות ממתן היתר תביא לסגירת המפעל או לחיסולו. זאת אומרת, איך אתה רואה את הנושא הזה של הזהות היהודית באמת שלו מבחינת הליברליזם? תראה, אתה מעלה המון המון נושאים מאוד מאוד מורכבים ומעניינים, אז בואו ניקח את החלק הראשון לגבי למשל סגירת דברים בשבת, דרישה של לעלות לטוס בשבת, שכל משרדי ממשלה יהיו כשרים וכדומה. אז כמובן יש כאן מגבלה של הזכויות של הפרט, אבל אין חברה שלא עושה את זה. זאת אומרת, ברגע שאני אומר שאין לי זכות לצעוק אש באולם מלא אנשים, אז יש מגבלה על הזכות שלי להתבטא. ברגע שאני אומר שאסור לי לצעוד באמצע העיר ללא בגדים, אז יש מגבלה מסוימת על האוטונומיה שלי. זאת אומרת, אפילו חברה ליברלית מתוקנת, יש לה כמובן כל מיני מגבלות. אם אנחנו נסתכל על מישהי כמו רות גביזון, שאני חושב שהייחוס שלה מבחינה ליברלית הוא לא בספק. זאת אומרת, יכול להיות שהיא נדדה פה ושם פוליטית, אבל מבחינה אישה שמחויבת לחוק ומחויבת למשפט ומחויבת לזכויות הפרט, אל תשכח שבעבודה שהיא עשתה לגבי יהודית, מדינה יהודית ודמוקרטית, היא זאת שאמרה למשל שאנחנו יכולים בהחלט לסגור חנויות בשבת, כי זה, היא, אני חושב, משהו כמו אולי תחבורה ציבורית, כן, וחנויות לא, משהו מהסגנון הזה, כי היא אמרה שיש אינטרס לעם ישראל שלמדינה יהיה צביון יהודי. הרבה מאוד אנשים לא דתיים, אנחנו נגיע לסוג הדתיות המאוד מיוחדת שלו דרך אגב, שלצערנו הרב קצת נעלם הסוג הזה, אבל הרבה מאוד אנשים, ציפי לבני וכדומה, שאינם, אי אפשר לראות אותם כאנשים שומרי מצוות, אומרים בפירוש שיש אינטרס למדינת ישראל שחמץ לא יימכר בפומבי בחג הפסח, כדי שיהיה לחג הזה איזשהו אופי ציבורי לאומי. אני חושב תראה, שוב, אני לא בטוח שאפשר לתפוס אותו בכל מילה כאן, ולראות את כל מה שהוא אמר או כתב על הדברים האלה כאיזשהו פרק של קאנט. זה לא, זה באמת, אני עושה בשיא הרצינות, זה לא
גם אצל קאנט יש שתי תקופות. יש, נכון. לא, אבל אני מדבר על כל פילוסוף שלא ניקח ונניח שהוא או היא שיטתיים לחלוטין. הוא לא היה שיטתי לגמרי. לפעמים זה בא מהקישקס ולא תמיד זה לא המקום הנכון והטוב. אבל יש בזה גם משהו מיוחד דרך אגב. אבל עצם העובדה שאתה מגביל את היכולת של הפרט לשם מטרות רחבות יותר של הכלל, לא אומר שאתה לא ליברל. זה פשוט לא אומר את זה. זאת אומרת, בארצות הברית, בשנות ה-20 למשל, כל העניין הזה של income tax, שהוא עולה ככל שאתה מרוויח יותר, נהפך למשהו קומוניסטי לחלוטין. האנשים אמרו, אתה מגביל את האוטונומיה שלי, ועכשיו זה מקובל אצל רוב המדינות המפותחות, שיש משהו כזה. זאת אומרת, ואני רוצה להגיע לבעיה של האנכרוניזם בעוד דקה. אבל זאת התשובה הראשונה. אני חושב שאתה יכול להגביל בהרבה את הזכויות של הפרט, כדי לשמור על זכויות של כלל, על צורת חברה, אופי חיים של המדינה בגדול. אני לא חושב שזה זה פגם בליברליות שלו. זה מצביע על מגבלה ביכולת של הליברליזם להיות לגמרי בשני הצדדים האלה, והוא חייב להתפשר פה ושם. דבר ראשון. דבר שני, פשוט אני חושב שזאת אמירה, זה לא קשור במיוחד לליברליזם, אבל העלית את הנושא, ולכן אני חושב שזה פשוט מעניין לקחת דקה או שתיים. חבל לנו שסוג הדתיות שלו פחות או יותר נעלמה מעולם היהודי. אם היא עדיין מתקיימת, היא מתקיימת יותר במגזר הספרדי והצפון האפריקאי ויוצאי תימן, מאשר בעולם האשכנזי-אירופאי. אנחנו יותר מדי פילוסופים. אנחנו עקביים לחלוטין. זאת אומרת, אם אני מאמין שכפי שאתה אמרת, הלכה מחייבת, אז אני חייב להתפלל בתפילין כל בוקר, ומה אני אעשה? יש לי הרבה דברים לעשות, אבל מנחה זה מנחה. ולעשות. זה לא היה בגין. זה לא היה בגין. זאת אומרת, הוא שמר הרבה דברים ולא שמר הרבה דברים. והיו תקופות כאלה והיו תקופות כאלה. הוא לא היה פילוסוף, הוא לא היה רמב״ם, הוא לא היה... כן, הוא היה אומר בקלות, בלי לחשוב, שבוודאי שלחה מחייבת, אבל הוא דיבר בטלפון בשבת, גם לא במצבי חירום, ותמיד שמר כשרות, התפלל כאן, לא התפלל שם, הוא היה... וכשדחפו לו את המיקרופון לפרצוף, ברגע שהוא נבחר, ושאלו אותם, אתה רוצה להגיד משהו למישהו, והוא אמר את הפסוק הזה לגבי עליזה, מה הוא עשה קודם? הוא נסתייד לכיס והוציא כיפה. הוא הסתובב תמיד עם כיפה. ותשבו את זה דרך אגב לבן גוריון, שעמד ב-14 בה' באייר, והכריז את קום המדינה, אנו מכריזים בזאת וכדומה, ללא כיפה, במודע. סליחה? בסדר גמור, אין לי אישית בעיה עם זה, אבל בגין הבין שיש בסימבוליזם הזה משהו מאוד מאוד חשוב לעולם. אני קראתי לספר, אני רציתי לקרוא לספר, מנחם בגין, Israel's Most Jewish Prime Minister. אני לא יודע, זה לא היה נוח לכמה אנשים ברמז, והם דחו את זה על הסף, ובסוף אני יודע שיש הרבה דברים שאני לא טוב בהם, שמו של ספרים זה אחד מהם. אז אמרתי, תבחרו מה שתרצו לבחור, אין לי בעיה, מה שתגידו, כמעט. והם בחרו מנחם בגין, The Battle for Israel's Soul, שזה גם, אני חושב, שנכון וצודק וחכם מבחינה מסחרית והכל. נראה כמה חכם מבחינה מסחרית זה יהיה, אבל אני מקווה שעוד שנה יצא לפנסיה, אחרי שיצא הסרט והכל, אני אהיה פשוט יערות הכרמל לעול מיעד, you know, lifetime membership. אתה עושה סרט שני. נכון, נכון. אבל העולם הדתי הזה, האשכנזי לפחות, שאתה מאמין ויש לך אין סוף של כבוד, ובית יהודי הוא בית יהודי, ושבת זה שבת, וכשרות זה כשרות, אבל פה ושם אתה מדבר בטלפון, ואתה לפעמים מתפלל, ולפעמים לא מתפלל, אתה לא רואה את זה כ... הוא מדבר בטלפון, אבל הוא אומר לסמואל לואיס, השגריר האמריקאי, שלא יבוא אליו בשבת, אלא אם יש משהו... נכון. בדיוק אני אומר שזה מה שלא עקבי. דרך אגב, אני אספר לכם, אם כבר נאמר משהו על יהודה אבנר, אני אספר לכם עוד סיפור, פשוט חצי משפט קצת מצחיק, ואז אני אחזור לחלק האחרון של השאלה. אבל אבנר סיפר לי, ואתה לא היית שם, אתה לא יכול להגיד שזה לא נכון. אבנר סיפר לי כשבגין אמר לו, הם נפרדו, הממשלה נפרדה לפני שבועות, ולא הייתה החלטה סופית מה להגיד לעולם, מה לא להגיד לעולם. אז בגין אמר לו, במידה שמשהו יקרה, הפקס נמצא במשרד החוץ,
אז אתה תצטרך לבוא לכאן לדבר איתי, ואז לנסוע לשם בשבועות כדי לשלוח מהפקס את מה שצריך לשלוח. אז אבנר אמר לו, בסדר, הוא אמר, אז אני מצלצל, אתה עונה, הוא אמר, אני עונה, בסדר, כמובן שהטלפון צלצל באמצע היום בשבועות. אבנר ענה, בגין אמר לו, צא מיד למשרד החוץ, שלח את הפקס עם גרסה כך וכך, אבנר, ויש מכונית שמחכה לך בחוץ. בסדר, אז הוא יצא מהבית, אמצע החג, הוא גר אז ברחביה, ונכנס לרכב, יושב מאחורה, מכונית מתחילה לנסוע, והוא שואל את עצמו, מה אני אמור לעשות במכונה הלכתית? מה, אני יושב ושוב ברכב הזה, אמצע החג שבועות, מבחינה הלכתית, אני צריך לעשות משהו... יש לך מצוות. כן, הוא, כן. אני צריך לעשות משהו, לעשות את זה בשינוי, מה לעשות כאן, מה זה לעשות את זה בשינוי, ופתאום הם נוסעים ליד היכל שלמה וכל כל הבלוק ההוא, והוא רואה את כל החברים שלו הולכים למנחה. מתכנסים בבית הכנסת, ואינסטינקטיבית הוא פשוט נופל על הרצפה של הרכב, ואז הוא יושב שבכם ואומר, זה בהחלט בשינוי. אז אני יצאתי ידי חובתי, ואתה לא היית, אז אתה לא יכול שזה לא קרה. אני לא אומר שזה לא. בסדר. אז אני חושב שזה קצת חבל שהעולם הדתי הזה קצת נעלם לנו. אנחנו לא חייבים להיות בכל דבר כל כך, אתה יודע, קונסיסטנטים. אני לא מאמין בזה, זה לא... בדברים הכי חשובים בעולם, אנחנו לא. במחויבויות לאומיות, באהבה, בכל מיני דברים מאוד מאוד חשובים, אנחנו נעים פה ושם, ומצליחים איכשהו לשחק בכמה וכמה חלקים מהמגרש. בגין ידע לאהוב, לכבד, להעריך ולהתמיד, וגם להיות יותר גמיש ממה שהרבה אנשים היום. אני לא... תומך בזה או בזה, אני תומך ביכולת להיות איפשהו באמצע. האפורים האלה הם גם חשובים בחיים לאומיים לדעתי, והוא לא התבייש מהם בכלל. אז לגבי הליברליות, אני לא חושב שזה פגע. לגבי הדתיות שלו, אני חושב שהוא שידר מין מודל שלצערי קצת נעלם לנו. ועכשיו ברח לי החלק השלישי ששאלת, אבל לא נורא, אם אני אזכור, אנחנו נחזור לזה. תודה רבה, קודם כל. תודה לכם. גם מהדברים שלך, אולי שיש איזושהי תפיסה, אני שוב נשאר בזהות היהודית, כי זה גם המחקר שלי, שיש תפיסה של יהדות מאוד מונוליטית, של יהדות אורתודוקסית בלבד, והמנעד בתוך הליברליזם עדיין בספירה של האורתודוקסיה. מעניין אותי איך הוא היה מגיב היום לקיומם של קהילות רפורמיות ואורתודוקסיות, יהדות ליברלית אמיתית, מיזוג סינתזה אמיתי בין יהדות לליברליזם ולא משחק ליברלי בתוך האורתודוקסיה, שזה כבר בספירה אחרת. איך הוא היה מגיב לדוגמה לשילוב של רבנים רפורמיים במועצות במועצות דתיות? איך הוא היה מגיב לגיור רפורמי שמוכר במדינת ישראל? איך הוא היה מגיב לסוגיית נשות הכותל או כל מיני סוגיות כאלו ואחרות? זה לא סוגיה רפורמית, אבל זה אולי דוגמה נוספת שבה כאילו לרפורמים יש קול או תדמית מאוד חזקה שם. אז יפה. אז קראת לי מה שרצית להגיד למשה ושכחתי. כי אני חושב שאתם מעלים שניכם שאלה מאוד מרכזית וכל החשיבה על בגין או כל דמות היסטורית והפיתוי וגם הסיכון של אנכרוניזם. אז אספר לכם עוד סיפור, שהיו שם שני אנשים בחדר ואני הייתי אחד מהם והשני היה קדישאי, אז אין כאן אף אחד שיכול להכחיש את הסיפור. והפעם האחרונה שישבתי מחלק קדישאי זיכרונו לברכה, שנפטר לפני לא הרבה חודשים, שאלתי אותו, סיימנו את כל מה שרציתי לשאול אותו, הוא כמובן צעק עליי כמה פעמים, זה היה שיר של ז'בוטינסקי שלא ידעתי בעל פה. באמת אני הרגשתי שהוחזרתי לעולם ציוני, שהיות והייתי תקוע בבולטימור 40 שנה, פספסתי. ושוב, היה לי באמת מורה ציוני כמו ש... מה, אתה לא מכיר את השיר? היה רץ לחדר השני, דירה מאוד יפה אבל די קטנה, היה רץ לחלק השני של הדירה, ארון ספרים, מוריד את הספר של ז'בוטינסקי, פותח, אומר לי, קרא. אוקיי, בסדר, אני אקרא. קראתי את השיר, אז אתה מבין עכשיו וכו' וכו' וכו'. ואז עשינו את כל מה שרציתי, שאלתי אותו, כל מה שרציתי לשאול אותו, שאלתי אותו שאלה אחת נוספת, שבכלל לא הכנסתי לספר, כי זה לא היה לשם, זה היה לי. אמרתי לו, שאלתי אותו, מה בגין היה עושה היום? לגבי הסכסוך, באותו יום קרה משהו, מישהו יהיה מה מישהו אחר, לא כבר לא זוכר, מה זה היה לפני שנה פחות או יותר. אמרתי לו, מה הוא היה עושה היום?
הייתי בטוח שיגיד לי, ארץ ישראל לא מחלקים, והוא אמר לי, והקלטתי את זה, ברשותו, להגיד לך את האמת, אין לי מושג. מה שדומה מאוד למה שאמר אריק שרון, מה שרואים מכאן לא רואים משם. זאת אומרת, העולם משתנה, ולשאול על בסיס מה נעשה בשנות ה-60, ה-70 או בשנות ה-80 המוקדמות, למה היה קורה כעבור 30 שנה, העולם האמריקאי השתנה. אי אפשר היה, הוא, תראה, הוא היה מאוד מחובר לרבי, אבל היו לו גם יחסים מאוד קרובים עם רבנים מובילים רפורמים שהוא באמת התייחס אליהם בכבוד. שינלה, ובין היתר, ולא רק, לא רק. אז אבא הלל סילבר בשנים מוקדמות יותר, כך שהיה לא רק עניין של טוב עם מנהיגים של הקהילה, עם מה נעשה, הוא כיבד את האנשים האלה. אני חושב ששוב, זה עניין של ליברליזם, על אף שהוא היה, הוא לא התבטא בכך, כי זה לא היה, לא רוצה לעשות את זול. זה לא שזה לא היה במודה, אנשים עדיין לא דיברו ככה. לא דיברו ככה. אתן לכם דוגמה. באמת, אני אומר את זה לא כסתם כדי לתת לכם דוגמה, אבל זה מראה כמה העולם משתנה. כמובן, כל אחד יודע שהוא הסתגר בדירתו, והיה כמעט כל הזמן עם לאה. והרבה שנים לאה הייתה יוצאת כל יום ומביאה הביתה סרט בווידאו. האנשים הצעירים כאן לא יודעים מה זה היה, זה היה נקרא VCR, והיה סרט, היו מכניסים, זה היה נתקע, היו מוצאים, היו מקללים בסוף, חלק היו רואים, רואים, ילדים שלי מסתכלים על זה, אני זוכר, אין שום זיכרון. Once upon a time. יום אחד, הביאו, לא אכפת לו, שתביא מה שתביא. הם לא דיברו על זה, הם לא עשו חיפושים באינטרנט, איזה ציונים זה קיבל, פשוט, היא הלכה להביא סרט. יום אחד, היא הביאה הביתה סרט, עם איזושהי צנה מאוד קצרה, לסבית. אוקיי? והוא פנה אליה עם תום הצנה הזאת, והוא שאל אותה, אנשים באמת עושים כאלה דברים? אנשים בגדול. היום הוא לא היה שואל, כי העולם השתנה. אנחנו חשופים להרבה דברים נוספים. הוא היה נחשף לעולם שבארצות הברית, 90% האנשים שקוראים לעצמם יהודים, אינם אורתודוקסים. הוא היה רואה כאן סגסוג של יהדות פמיניסטית הלכתית, סגסוג של יהדות לא אורתודוקסית בגדול. אני חושב שקשה מאוד לדעת. אפשר מצד אחד להסתכל במה הוא אמר ומה הוא עשה. ומה שהוא אמר, היה אומר לך שלא היה זז. כי אז הוא ציטט אנשים הלכתיים, הוא לא היה רוצה, הוא לא רצה להתווכח עם האנשים לגבי גיור. אבל העולם של הגיור השתנה בהרבה. אני אגיד, אני רואה אישית, כל אחד מכם יכול לחלוק על זה. אני חושב שהעולם ההלכתי בגיור בישראל נעשה יותר ויותר מגעיל ופחות אנושי. ואני חושב שהאנושיות שלו הייתה מורדת במה שקורה כאן. בביטול גירושין, בביטול גיור למפרע, כל מיני דברים שאנחנו פשוט כל כך רגילים לקרוא עליהם בעיתון שאנחנו לא מתרגשים כל כך הרבה. הסיפור הזה שהיה לפני שבוע וחצי, שבועיים, אני לא זוכר את השם של השחקנית הזאת הרוסית שרצה להתגייר, זה גועל נפש מה שקורה, גועל נפש. אני חושב שמצד אחד אם אתה מצטט אותו ממה שהוא כתב על אורתודוקסיה והלכה, אז אפשר להגיע למסקנה שלא היה משנה שום דבר, אבל מצד שני הבן אדם היה גם אינטלקט ואינטלקטואל. בן גוריון אסף אלפי ספרים, בגין קרא אותם. באמת, בן גוריון קרא לא מעט, אבל בגין קרא הרבה יותר, ובגין דיבר המון שפות, והוא היה באמת אינטלקטואל, והוא קיווה בסוף חייו לכתוב ספר רבת כרכים על ההיסטוריה של עם ישראל במודל של גיבנס, The Rise and Fall of the Roman Empire. לצערנו הרב, אסון שהוא לא התחיל אפילו, הוא היה שבור. אבל זה מה שהוא רצה לעשות, והוא סיפר את זה לכמה וכמה אנשים. הוא היה אינטלקטואל גדול. אני חושב שאנשים עם רמת חשיבה כזאת לא נדבקים לעמדה מסוימת כעבור 40 שנה, במיוחד כשהם מכירים את
הייחודיות של האפורים האלה שעליהם דיברתי. אז אני לא יכול להוכיח שום דבר. אני יכול להגיד לך שיש לי תחושת בטן שהוא היה הופך להיות גמיש בסוגיות מסוימות. אם קדישאי לא היה בטוח מה הוא היה עושה לגבי הפלסטינאים ב-2013, מי אני שאני אגיד שאני בטוח מה שהוא עושה. אבל אני חושב שהאינטלקטואליות שלו, הפתיחות שלו, האנושיות שלו, והסוג המיוחד של הדתיות שלו, כולם היו מצביעים על פתיחות שלא התפתחה, כי הוא נפטר בשלב מסוים וכל אחד מאיתנו חי ונפטר בתקופה מסוימת, אבל הייתי מופתע אם לא היה הרבה יותר גמיש ממה שחלק מהאמירות שלו היו אומרות. כמי שמתעסקת בספרות, אז אני רוצה לשאול שאלה לגבי בגין כדמות ספרותי, אם היית מגדיר אותו כגיבור טרגי. ללא צל של ספק. ללא צל של ספק. אני חושב שהטרגיות בחייו... תראי, קודם כל, הוא חי בנסיבות. הוא עבר כל כך הרבה טראומות, שרובנו לא עוברים אחת מהן. זאת אומרת, כמובן רצח אמא או אביו ואחיו. גדל וצמח בין המלחמות בעולם שנע בין פולין לרוסיה, לפולין לרוסיה לגרמניה, והלוך ושוב וכל הזמן. הבריחה לרוסיה לפני שרוב הביטריסטים יצאו, ורגשי האשמה שהוא סחב עמו לאורך כל חייו על זה שהקברניט עוזב אחרון. דרך אגב, זאת אחת הסיבות שהיו צריכים להוריד אותו פיזית מהטלנה. הוא חטף על כך שהוא יצא מרוסיה. דרך אגב, זה היה קצת קשור לאליזה, כי הייתה חולה כבר עם בעיות בנשימה, והוא רצה לצאת לפני שהמערכת הרפואית תכלוס לגמרי. בין היתר זה היה אחת המניעים. אנחנו כמובן לא יודעים את כל המניעים, הוא לעצם לא דיבר על זה. אבל ואז כמובן, מי שלא קרא לילות לבנים חייב לקרוא, כי זה פשוט דברים מזעזעים שם. כמה מאיתנו היו שורדים את זה? אפילו 8 החודשים שהיו שם, כמה מאיתנו היו? הרבה מתו. שרד את זה. אז הגיע ארצה, כל מיני דברים, אתם יודעים, זה שבני אמר, כשבגין אמר, ששאלה אותו מראיינת אחת, מה היה החלק הכי קשה בלהיות במחבוא בשנים האלה של הארגון וכולי, במחתרת, אז הוא אמר, החלק הכי קשה היה כשיצאתי, ושבני גילה שהאיש האכזרי והיום הזה שעליו מדברים כל היום הוא אביו. עכשיו, תראו, כל אחד מאיתנו שגידל ילדים ויש כל מיני אמירות שלך שיוצאות לנו מהפה ואנחנו רוצים פשוט מיידית לבלוע אותם בחזרה כי צר לנו שאמרנו את זה ואנחנו לא יכולים ואנחנו נשבעים שאנחנו לא נגיד את מה שהורים שלנו אמרו לנו ופתאום. זה דבר קטן כביכול, אבל זה דבר שהוא סחב עם הלוח כל חייו. זה שהוא לא היה עם אליזה כשנפטרה. זה שהוא שים את חרב שוב במחבוא, במחתרת כביכול, אבל התחבא מעם ישראל, התחבא מהעולם, התחבא ממשפחות השכולות, התחבא מהאלופים שהוא כבר לא שמח עליהם, התחבא מעצמו. אפשר לכתוב, אתם כולנו יודעים שז'בוטינסקי כתב את הספר המעניין, הוא לא ספר טוב, אבל הוא ספר מעניין על שמשון, אבל הוא לא ספר טוב מבחינה ספרותית. אבל זה מעניין שהוא לקח 2 פרקים או 3 פרקים מהתנ"ך וכתב כמה מאות עמודים. זה נחמד. אף אחד היום לא היה קורא את זה בגלל האופי או האיכות הספרותית. מי שמעניין בז'בוטינסקי קורא את זה כי זה... כן, אנחנו יודעים מה הוא רוצה להגיד תוך האמירות של שמשון ודמויות אחרות. אבל מי שהיה רוצה לכתוב משהו כזה על בגין, לא היה צריך להמציא הרבה מאוד דברים באמת תצמח כאן דמות ספרותית טרגית מאוד. ומה שטרגי זה שיש את העליות והירידות. זאת אומרת, אם הוא היה מישהו שפשוט היה נחות כל הזמן, זה לא טרגי, זה פשוט חבל. אבל מה שטרגי, הנאומים האלה, דרך אגב, גם מי שאמר באלטלנה, מלחמת אחים לעולם לא, כעבור 4 שנים, שנייה, מוצא את עצמו בכיכר ציון על סף הדלקת מלחמת אחים. בגלל השינויים, כן. אבל אני חושב שאם הוא היה יכול למחוק כמה דברים שהוא אמר באותו יום,
הוא היה מוחק אותם. עובדה שהוא לא חזר עליהם. עובדה שהוא לא חזר עליהם, ועובדה, כן, ועובדה שגם, כן, היו לו תקופות אגב שהוא פשוט התחבר, גם הוא יצא מ... הוא יצא מירושלים קצת כמה חודשים, איפשהו ליד, מחוץ לירושלים, נו, לא משנה. נו, ברח לי שוב. אבל לכתוב את, את לילות לבנים, ואז הוא בעצם חזר לפוליטיקה בגלל הקטע של התשלומים, השילומים מגרמניה. כך שווידר גוטמחום, שהמילה הזאת פשוט שיגעה אותו, נכון? לעשות טוב שוב, לעשות את זה טוב שוב. כאן הוא כן השתמש בעמלק כמובן, כי כמה הוא אמר כאן, אין לה מה לדבר. אז כן, זה טרגי, זה טרגי, אבל זה לא צריך להמציא את זה, זה פשוט היה שם. סבבה, אז אולי אקח עד ממישהו כדי לרשום אותם, כי בגיל שלי אני לא זוכר שום דבר. אתה איש צעיר. אני צעיר. קדישי אמר לי, כשפגשתי אותו לבמה האחרונה, שאלתי אותו, שאלתי את קדישי, למה לא כתבת את הזיכרונות שלך? אז הוא כן כתב בסוף, אבל הם היו בשלבי עריכה, אז אבא עולם אמר, מה הבעיה שלך? אני צעיר, אני רק בתשעים. אז הוא היה צעיר, אני כבר לא. אז אני אשתדל לרשום, ואז כן. אז מי... אני אתחיל. תודה רבה, היה ממש מרתק. בשמחה, תודה לכם. יש לי הרבה מה לומר, אבל אנחנו קצרים בזמן, אז אני אשמור את זה לחצי השני. בכל זאת, שאלה קצרה. אמרת שהיו מקומות שבהם בגין נקט בעמדה ליברלית, למרות שמבחינה פוליטית זה אולי לא היה הדבר הכי נכון מבחינתו. ורציתי לשאול אם יש לך דוגמאות לקונפליקט כזה. טוב, אני אחשוב, אני... לחשוב, שאלה מצוינת. שאלה שנייה, אנחנו נאמר שאלה, נסוף אותם, נכון? כן, אמירה, פחות שאלה, יותר אמירה, ואני אשמח לשמוע את ההתייחסות שלך. דיברת על היחס של בן גוריון לתנ"ך, לעומת היחס של בגין לתנ"ך. אני חושב, גם ממה שתיארת זה אפילו קצת התחזק לי, שבעוד שבן גוריון הלך לתנ"ך, לצורך העניין, בשביל לברוח מהסמכות של הממסד הדתי, ובשביל לברוח מהשתלשלות הדורות של ההלכה והגמרא וזה, בגין הלך לשם, יותר, כל הדוגמאות שהבאת, אמרתי, אתה, אם הייתי נותן כותרת להרצאה שלך, זה בגין של התנ"ך, אני הייתי יותר אומר, בגין של מסכת אבות, כמעט אחד לאחד, החל מחביב אדם שנברא בצלם, על שלושה דברים העולם עומד, על האמת, על הדין ועל השלום, וההדר וההתנהגות המלכותית וכל הדברים האלו הרבה יותר מאשר התנ"ך כתנ"ך, וגם על האלמנטים הפרטיקולריסטיים והאוניברסליסטיים של מסכת אבות. כלומר, בעיניי כל הדוגמאות גם שהבאת הרבה יותר מתחברות למסכת אבות, יותר שימוש בתנ"ך כמטאפורה. כן, מעניין מאוד. ושלישית, לא זוכר מי זה היה. תודה. אמרת שאתה לא רואה שיש התנגשות בין מחויבות לעם היהודי, לעם ישראל, לבין מחויבות לשאר העולם. נשמעת לי אמירה סופר פשטנית, ואני חושבת שהיא נמדדת במקרים שבהם יש באמת התנגשות. זאת אומרת, זה משהו אחד לדאוג לאיזה עם תיאורטי שנמצא רחוק, וזה משהו אחר כשאתה צריך בתור ראש ממשלה, או בתור בגין, או בתור מי שהיום רואים את עצמם כממשיכים של בגין, להחליט מה לעשות. אז זה שילדים בקירת שמונה לא יישבו במקלטים, זה אמירה מצוינת, אבל מה יקרה לילדים בלבנון? ואיך להתנהג שם? ועד כמה מותר לתקוף או לא מותר, והיום בעזה? זאת אומרת, להגיד שאין התנגשות במצב שבו אנחנו היום נלחמים באנשים, בעמים האחרים שבין היתר יושבים פה, בוודאי שצריך לקבל שם הכרעה, ובוודאי שיש ציר. אז איפה הוא נמצא על הציר? אוקיי. לגבי השאלה הראשונה, אני באמת מתקשה כרגע להיזכר בדוגמה. ארי, אתה נזכר בדוגמה שהוא נקט בעמדות שלא לא שירתו אותו פוליטית בגלל המחויבות הליברלית? לגבי הצד הליברלי, אני לא בטוח שאני יכול לזכר. נכון, אני לא מורה שהזכרתי זה, כן דוגמה. זאת אומרת, הוא, אני חושב, הוא היה מקבל תמיכה לפחות מהקהל שלו לפחות. הוא אומר, בכל זאת, מבין, אין מתנגד או... אבל זאת גם, זה חלק מהליברליות. אבל זאת דוגמה, אני צריך לחשוב, זאת שאלה מצוינת
מה שאתה מקווה כשאתה בא לתת עם סשן כזה, שאתה תלמד משהו, תצא עם שאלה חשובה שתכריח אותך לחשוב ולהרהר ולחרוד קצת, קיבלתי, אז אני מודה לך מאוד. באמת שאלה מצוינת, ואולי מאמר בהמשך. ונעשה לנו שם, אז נשים את שמות של שנינו על זה. אוקיי, אתה צודק לגמרי לגבי התנ"ך. תראה, אני חושב שבן גוריון היה הדוגמה של תנ"ך פלמ"ח. זאת אומרת, מה שקרה אחרי התנ"ך, עד הפלמ"ח לא עניין אותו בכלל. בגין ראה את התנ"ך כתחילת התפתחות של מסורת שלמה. הוא ידע גמרא. הוא ידע גמרא, ידע גמרא. כן, הוא ידע גמרא, הוא היה בן אדם די מלומד, הוא אהב ללמוד. הוא לא התנתק בכלל מהמסורת. אז השימוש הציוני בתנ"ך היה בין היתר שימוש ביומן של עם ישראל כשהוא היה בארצו בשלטון של עצמו. ודיבר שפה של, של, של העם היהודי, ולא גרמנית ולא פולנית ולא שום דבר אחר. ובזה הוא ובן גוריון היו שותפים לחלוטין. אבל בגין לחלוטין לא היה תנ"ך פלמחניק. זאת אומרת, הוא היה בן אדם שהיה מחויב לכל השתלשלות המסורת היהודית. ואני פשוט מסכים איתך לגמרי. אני חושב ששניהם התמקדו הרבה מאוד בתנ"ך, אבל עם איזושהי, בן גוריון זה היה ספר יצירה ספרותית למופת לאומית כזאת. בן גוריון ראה בה בין היתר גם טקסט בתורה, גם טקסט שהוכיח שהאלוהים נתן לעם ישראל את הארץ הזאת, ללא צל של ספק. הוא לא היה תיאולוגי במיוחד, זאת אומרת, הוא התחמק מאמירות תיאולוגיות. זאת אומרת, אחרי ההתקפה על אוסיראק, אנשים רצו לדעת, זה בגלל חיל האוויר או בגלל איזושהי התערבות אלוהית. אז הוא אמר, תודה לאל שיש לנו טייסים כאלה. זאת אומרת, אמירה מאוד מתוחמת, הוא לא היה מוכן להתחייב לפה או לשם. כי בסופו של דבר, אני חושב שהשאלות שתיאולוגים מעסיקים את עצמם איתם, זה חלק מהלינרליות הפילוסופית הזאת שאני חושב שהוא לא דגל בה. אבל התייחסות לתנ"ך הייתה אחרת לחלוטין מזאת של בן גוריון. היא הייתה דתית, אני לא אומר שמירת מצוותית, היא הייתה דתית בנפשו אלוהית, מה שלא היה לגבי בן גוריון בכלל. זה המסכת הכי פחות דתית, מסכת בלי אמירות מחייבות כמעט. נכון, נכון, אני לא בטוח שהוא היה יותר מחובר למסכת אבל מכל דבר אחר. אני מבין את האמירה שלך, אבל אתה צודק בהחלט, היו כאן שתי גישות שונות לחלוטין. שתיהן תנ"כיות, אבל שונות, שחור לבן. פשטנית, אמירה חזקה. ואני חושב שזה לא פחות פשטני להגיד שברגע שמישהו יוצא בקרב נגד אויב, שזה מצביע על חוסר אוניברסליות. אני לא חושב. זה פחות או יותר מה שאת אמרת, כי כשאת אומרת שגם ילדים בלבנון היו צריכים להיות תקועים במקלטים, אני חושב שמלחמה היא סוג של מקרה שהוא יוצא דופן. אני חושב שאנחנו לא יכולים להגיד על ארצות, כמה אנשים חפים מפשע נהרגו בהפצצות אמריקאיות וצרפתיות ואנגליות באירופה במשך מלחמת העולם השנייה. עשרות על אוקיי, המון. אני לא חושב, אני מדבר עכשיו על מלחמה שהייתה מבחינתי לחלוטין מוצדקת, ולכן אני לא מדבר על אפגניסטן שזה יותר מורכב, עיראק שזה יותר מורכב. עיראק מדינה מוצדקת לגמרי, חוץ מהעובדה ששתי האותיות האחרונות היו לא נכונות, זה R-A-A-N, לא R-A-A-Q. טוב, you know, spelling does count, אבל מה לעשות? אבל לכן אני נוקט בדוגמה של מלחמה שמבחינתי הייתה מוצדקת לחלוטין להציל את העולם המערבי החופשי. נהרגו מאות אלפי, אם לא מיליוני אנשים חפים מפשע, ביניהם ילדים, ואני מדבר על דרזדן, שאולי זה היה מוגזם, או על הירושימה ונגסאקי, שאולי כן היה במקום, לא היה במקום, מדבר על הקרבות בצרפת ובגרמניה, שלא היה מנוס מאלא להפציץ את בתי החרושת לכל מיני דברים. נהרגו ילדים, נהרגו אלפי ילדים, נהרגו עשרות אלפי ומאות אלפי ילדים ונשים, אנשים חפים מפשע לגמרי. אז אני חושב שאפשר היה
לטעון מהאמירה שלך שזה מצביע על חוסר אוניברסליזם מצד אמריקה או צרפת או אנגליה. אני פשוט חולק עליך לגמרי. אני פשוט לא חושב כך. אני חושב שבנסיבות מלחמתיות, not that all bets are off, ושכל דבר מותר, זה בוודאי לא, אבל אין מלחמה כוללת כזאת שבהם לא נתקעים המון המון אנשים חפים מפשע, שאנשים מקיימים את המלחמה, יודעים את זה בפירוש, וכואב להם הלב, אבל אין מזה מנוס. ולכן אני חושב שמי שרוצה להגן על מדינת ישראל ועל עם ישראל ומחליט, שעם שדרך אגב לא עושה כל מאמץ לגרש את אש"ף משטחו, כל מאמץ, לא רוצה להיכנס לדיון פוליטי, אבל כמו שסבתא שלה הייתה אומרת, זאת אומרת, נישנור אמס, תעשו ספק. זאת אומרת, הם לא עשו כל מאמץ. אז מצד אחד, זה מפחיד, זה אש"ף, הם לא אנשים נחמדים, אבל הם בעצם, אם לא הוזמנו, קולטו. אבל ברגע שמישהו אומר, ומה, אם היו ילדים באוסיראק, משפחות של אנשים שעבדו שם, שנהרגו, עד כמה שידוע לי, זה לא היה. לא. אבל בואו נגיד שהיה, בואו נגיד שנהרגו שם 100 ילדים. זה היה מצביע על חוסר אוניברסליות של בגין, לדעתי לחלוטין לא. לא, אני לא, אז אנחנו חולקים, וזה בסדר גמור. לא, זאת לא הייתה השאלה? לחלוטין לא. אוקיי, אז בואו נבין את השאלה. בסדר, אני מזמין. אוקיי, אז חוץ ממלחמה, תן לי דוגמה שכן יש התנגשות. השאלה הייתה, מה קורה בדיוק ברגע, זה לא להביא דוגמה, זה לשאול. השאלה היא, מה יקרה ברגע שיש התנגשות בין שני הערכים האלה, שמצד אחד ערכים ליברליים, מצד שני ערכים לאומיים, וצריכה להיות הכרעה ברורה לכאן או לכאן. זאת ככה לפחות אני הבנתי את השאלה. אוקיי. אוקיי, אני לא בטוח. זאת אומרת, זה כן דוגמה מפורסמת שהעמדה הליברלית שלו דגלה וניצחה. אני לא בטוח שהמדינה הפסידה הרבה. יכול להיות שגם שהמדינה הרוויחה מזה, כך שיכול להיות שגם כאן אין התנגשות. אז קודם כל, אני אגיד שני דברים. בסדר? אני אגיד שני דברים. אחת קצת, טוב, על אחת אני אוותר, כי... לא, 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 אני אוותר. זאת הייתה אמירה חינוכית לאיך אנחנו מנסחים שאלה, אבל אני לא אומר את זה כרגע. אבל אני כן אומר כך, אני חושב שמלחמה, את השתמשת בדוגמה של מלחמה, ולכן אני נקטתי בתשובה לגבי מלחמה. אני חושב שמלחמה זה יוצא דופן, זה חייב להיות יוצא דופן. זה לא מצביע, זה לא התנגשות של שני ערכים, אני חייב לשרוד. חייב לשרוד. וכל מדינה שמגינה על עצמה עושה את זה, ואני חושב לכן, אין לקחת דוגמה ממלחמה. השאלה היא לכן הרבה יותר קרובה לשאלתך. השאלה האחרונה בעצם חוזרת לשאלה הראשונה של השלישייה הזאת. והיא השאלה האם היו דוגמאות של התנגשות או דוגמאות שבהם המחויבות שלו לליברליזם או באו על מחיר אישי שאת שאלת או מחיר ערכי שאת שואלת. זאת שאלה מעניינת, אני חייב לומר שאני לא יכול לחשוב כרגע על דוגמה ספציפית, אבל אני רוצה לחזור לאמירה הבסיסית שלי שנשמעת לך מאוד פשטנית ולי נשמעת לא פשטנית. אני חושב שאוניברסליזם ופרטיקולריזם יכולים לחיות בד בבד. אני לא אומר ללא מתחים. ללא מתחים ברור שלא. זוג לא יכול לחיות יחד ללא מתחים. אז לפחות הזוגיות שאני מכיר. כל עוד שאתה נכנע בסוף היום אז אתה בסדר, אבל אתה מתאמץ, משחרר, מנצח פה ושם בקרבות קטנות כדי שאת בכלל לא תפסיד בגדול.
לא, אבל אני אומר זה בשיא הרצינות. אני חושב שמתחים ישנם כל הזמן. זה חלק מעולם דמוקרטי. זאת אומרת, כל פעם שאני מכריע שאסור לעשן במסעדות, אז אני מגביל את האוטונומיה של בני אדם ספציפיים. כל פעם שאני אומר בארצות הברית, ברוב המדינות עדיין, שלמרות שמריחואנה לעזור לבן אדם חולה עם סרטן עם כאבים, רוב המדינות עדיין לא נותנות אנשים להשתמש בזה. בסדר, בארצות הברית למשל הם הרבה יותר תוקפניים לגבי תרופות חדשות, ומי שחולה באיידס או משהו אחר פשוט נוסע למקסיקו וקונה שם דברים שלא יכול להשיג בארצות הברית. איך אני מצדיק את זה? אני מצדיק את זה על ידי איכות כלשהי ושליטה מסוימת בכל המערכת. אבל אנשים לא מתים מזה? ברור שאנשים מתים מזה. זאת אומרת, אין כמעט כל מאמץ חברתי בגדול בכל מדינה מתוקנת שלא חובלת באנשים מסוימים. ולכן, אני לא אמרתי אף פעם שאין מתח. מה שאני אומר, שאני חושב שהעולם שלנו הוא מחולק לצערנו, או לצערי לפחות, לשתי מחנות גדולות. במיוחד אם אנחנו נסתכל על השיח סביב מדינת ישראל ועמדותיה כיום, שתי מחנות גדולות. אחת היא פחות או יותר אוניברסליסטית, שמתקשה להצדיק מדינה יהודית דמוקרטית על חשבון עם אחר, ומחנה שני שבעצם דוגל בזכות של עם ישראל להיאחז בארצו ולחיות בצורה יהודית ודמוקרטית, אבל בואו נהיה כנים, לא אכפת במחנה זה הרבה מהעם השני. ושיחיה איפה שיחיה, ושלא יהיה לו את מה שאין לו. לא סבבה, אבל אפשר להימשך ככה. העולם התפצל לשני מחנות כאלה, ואני חושב שזה עצוב. אני חושב שהאוניברסליזם לא יכולה על הסף לדחות את הפרטיקולריזם, וברגע שיש לנו פרטיקולריזם שבא לחשבון אוניברסליזם, גם הוא אני. אני חושב שמה שהיה גדול בבגין, זה שאני חושב שהוא חי עם המתח. הוא חי עם הגדולה הזאת, שהוא לא פחד להיות גם אוניברסליסטי וגם פרטיקולריסטי. הוא לא התבייש מלומר שהדבר הכי חשוב לא היה העם היהודי, אבל אני חושב עכשיו ללכת בקבוצה שנוצרים שתי קומות למטה, שהם אוהבים בו, והרגישו שהוא חיבק אותם ואהב אותם מעבר לכל מישהו אחר. בגין, לא גולדה ולא יצחק רבין ולא בן גוריון, בגין. ואני חושב שזאת הגדולה שלו. מתח? ברור שיש. צורך פה ושם להכריע במקומות קשים, אני בטוח, על אף שלא חשבתי על דוגמה, אני בטוח שישנם, אני פשוט לא off the top of my head כזה, לא יכול לחשוב על משהו. אבל לא אמרתי שאין מתחים. מה שאמרתי זה ששני העולמות האלה יכולים לחיות ביחד. אני אלך צעד אחד יותר רחוק, ועם זה אני אסיים. אני חושב ששני העולמות האלה חייבים לחיות ביחד. זה לא רק שהם מסוגלים, הם חייבים. אנחנו ללא פרטיקולריזם, אנחנו לא אף אחד, אנחנו כלום. וכאן אפשר לקרוא את כל ה-communitarian philosophers שישנם, מייקל וולזר ומקנטייר ועוד הרבה, שאני חושב עושים עבודה טובה בלהוכיח, אם אפשר להוכיח, לטעון ככה, בואי נגיד. אבל ברגע שהפרטיקולריזם שלי בא על חשבון כל אכפתליות לגבי אומות אחרות, אני חושב שאני לא מי שאני חייב להיות. אני לא מה שבן אדם צריך להיות, אני לא מה שהתנ"ך רצה שנהיה, ואני לא מי שבגין הצליח להיות. ואני חושב שהמטרה של כולנו היא איכשהו לגשר בין שני עולמות האלה, עם כל המתחים, אבל ללא אמירה שהם לא יכולים לחיות ביחד, כי אנחנו צריכים את שניהם. ואני מודה לכולכם על הזמן. תודה רבה וערב טוב.